רציתי לדבר היום על דרך ארץ, התנהגות. התנהגות זה לא רק בשביל בית ספר יסודי, טבנקין, בלינסון, גורדון. התנהגות זה דרך ארץ. בכלל יהדות זה לא דת, למי שלא ידע. יהדות זה אורח חיים, להבדיל משאר הדתות. אם אתה מסתכל במילון מה זה דת, זה הפירוש פולחן לאל. שומעים מה זה פולחן לאל? לא שעכשיו זה קשור אליך בכלל, אתה משרת של אל. יש אל ואתה נברא ואתה צריך לשרת אותו. מי שחושב שזה יהדות, לא רק שהוא לא יהודי דתי, הוא בעצם כופר ביהדות, כופר בהשם. למה הוא כופר? המילה כופר היא לא מילה נעימה לשמוע, אבל זה לא כך נורא. מה זה כופר? הוא מכחיש. כופר זה מכחיש, כן? המוסלמים למדו מאיתנו, הם קוראים למי שהוא נגד הקוראן כופר, אבל זה באמת כופר, כן? הרבה מילים הם משתמשים בה מהיהדות. מה זה כופר? כופר, כופר בעיקר למשל. עכשיו, למה יש כאן כפירה? מה כל כך נורא לחשוב שהדת זה פולחן לאל? הסיבה לכך היא שאם אתה חושב שנבראת כדי לשרת את האל ולעשות דברים בשבילו, פירוש אתה סובר שהוא אינו מושלם. הוא צריך אותך, בלעדיך הוא מסכן. בלעדיך הוא לא מושלם. כל עוד הוא לא עשה אותך, הוא היה מסכן. עכשיו שהוא עשה אותך, יש לו מי לדבר. לא משעמם לו, כבר לא בדיכאון, כן? או עכשיו הוא היה, נגיד, 90% חס ושלום, זה דברים סוכנים שבכלל אפילו להגיד את זה אסור, אבל רק לצורך עברת העניין. אבל הנה, אתה רואה, עכשיו שאנחנו עושים את מה שצריך, אז הוא נהיה מושלם. מאיפה נובעת הטעות הזאת? איך אנשים מגיעים לכזאת טעות? א', מסברה, סברה עקומה, וב', מתוך התורה עצמה. אנשים שיש להם סברה עקומה, צריכים ללמד אותם, להסביר להם שהסברה שלהם עקומה, ויש סברות יותר ישרות. אבל אנשים שלומדים את זה מתוך התורה, זה כבר יותר קשה, כי הם באים ומביאים לך ראיה מתוך התורה. למשל, הביטוי שנקרא נחת רוח להשם, לעשות נחת רוח להשם. זאת אומרת, השם חס וחלילה עד עכשיו לא הייתה לו נחת רוח, עכשיו בזכותנו יש לו נחת רוח. או לעשות אותו עצוב, או לעשות אותו שמח, או לעצבן אותו, חרון אף וחרף השם והשמיד אתכם וכו' וכו'. כל הביטויים האלה שיש בתורה גורמים לבני האדם לטעות בהבנה מי זה הקדוש ברוך הוא. וההסבר לכך הוא פשוט מאוד. כותב הרמב״ם, דיברה התורה בלשונם של בני אדם. הקדוש ברוך הוא ברא אותנו עם מחשב. מה זה המחשב? המוח. מה הם חמשת החושים שאנחנו משתמשים בהם כדי לדעת איך לחיות? טעם, ריח, ראייה, שמיעה ומישוש. ארבעה מהחושים בראש, חוש אחד בידיים. דרך אגב, זה הסוד של תפילין, שכותבים תפילין של יד, כל הארבע פרשיות על קלף אחד. קלף אחד, עגול, שמגלגלים אותו כמו גליל כזה עגול, מכניסים את זה בתוך הקופסה וסוגרים. בתוך הראש יש קווים, ראיתם של הראש? למה יש ארבע מחלקות? יש כל פרשייה בתוך קלף, בתוך מחיצה בפני עצמה. ויש מחיצות בין מדור למדור. וכל פרשה כתובה על קלף לחוד. זאת אומרת, יש ארבעה קלפים. מה? כל קלף כנגד חוש. קלף הזה כנגד חוש הראייה. קלף הזה כנגד חוש השמיעה. קלף הזה כנגד חוש הערכה. כן? כל הארבעה חושים הם בתוך הראש על כל קלף בפני עצמו. והחוש החמישי על היד. ואנחנו כשמניחים את התפילין משעבדים, מלשון שיעבוד, משעבדים את המוח ואת הלב לרצונו של בורא עולם. אני יש לי רצונות משל עצמי, אומרת לי התורה שבעל פה, זה כתוב בפרקי אבות, עשה רצונך כרצונו. כן, כדי שיהיה רצונו כרצונך. זאת אומרת, קודם כל אתה תשמע בקולי, תעשה מה שציוויתי אותך. מה אנחנו אומרים בברכה? אשר קידשנו במצוותיו וציוונו. ציווי, יש מצווה, יש מצווה. אנחנו המצווים, הוא המצווה, והמצווה זה קיום הציווי. מצווה זה מלשון ציווי.
אשר קידשנו, איך הוא מקדש, איך יהודי יכול להיות קדוש, על ידי שהוא מציית לציוויים של הבורא, הוא הולך וגודל ברמת הקדושה. קדושה זה לא דבר פיזי, קדושה זה דבר רוחני 100%, לא תמיד מרגישים את זה. לפעמים אנשים מאוד מתבלבלים בין קדושה לטומאה, לפעמים טומאה אנשים סוברים שזה קדושה, ולפעמים קדושה הם לא מפרשים את זה נכון. אותו דבר אהבה ותאווה. לשון הקודש זה לשון של בורא עולם. בורא עולם, כל מילה בתורה יש לה עומק ונפלאות שאין באף שפה אחרת. זה לא שפה אנושית שישבו ועדה וקבעו מילים והחליטו ועשו הצבעה ובסוף הצביעו שהמילה הזאת היא המילה. זה לשון הקודש, לשונו של בורא עולם, שהוא ברא את העולם אמר ויהי אור, הוא לא אמר את שול בילייט, ויהי אור נהיה אור, כן? וכשלמשל כתוב ויצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה, הוא ברא עפר, למה כתוב ויצר? למה לא כתוב ויברא אלוקים את האדם? מה ההבדל בין יצירה לבריאה? בריאה זה יש מאין, לא היה כלום, אוקוס פוקוס נהיה עולם. יצירה זה מלשון צורה, לקחתי חומרי גלם ועשיתי אותם לפי רצוני צורה, כן? ולכן למשל המילה צינור ורצון זה אותם אותיות, כיוון שככל גודל הצינור שאתה פותח על ידי המצוות שלך כך יורד אליך רצון השם. למשל, כמה, למשל הגמרא אומרת רבי חנינה בן דוסה כל העולם ניזון בזכות חנינה בי, אבל לא כתוב בזכות, כתוב בשביל, כל העולם ניזון בשביל חנינה בני. מה פירוש המילה בשביל? עבור, בשבילך, בשבילך, בשבילכם. מה זה בשביל? שביל זה שביל, דרך. למה המילה בשביל זה בעצם צינור? שאתה פותח לי צינור על ידי המצוות שלך, הרצון שלי יורד דרך הצינור הזה שנקרא שביל, בשביל חנינה בני. הוא פתח שביל לעולם, כל העולם אוכל בזכותו, והוא די לו בקף של חרובים מערב שבת לערב שבת, הוא מסתפק במים וחרובים, לא רוצה ליהנות, לא באתי ליהנות מתענוגות העולם הזה, באתי לקיים את הציוויים שלי, להרוויח את הכרטיס לחיי הנצח, שזה התכלית העיקרית של כל אדם ואדם בעולם, יהודים וגויים. רק אצל גויים, סימן שיש להם רק 7 מצוות לשמור, אז החיים שלהם הרבה יותר קלים, יש להם כמה ציוויים לשמור, אם שומרים את זה הם הולכים לגן עדן, ואנחנו צריכים לעמוד בהרבה יותר מצוות. אמנם יש תרי"ג מצוות, 613 מצוות, למה יש 613 מצוות? גוף האדם מורכב מ-248 איברים, 365 גידים, כנגד כל איבר בגוף האדם יש חיוב בתורה, מצוות עשה, כל איבר שייך למצווה, 248 מצוות, 248 איברים, 365 גידים בגוף האדם, 365 איסורים בתורה. שומעים? כל איסור מתחבר לגיד, וככה צורת הנשמה שהיא זהה לצורת הגוף, רק אין חומר, אין מה לתפוס, אבל הצורה היא אותה צורה צללית, רוחנית של האדם, זה מה שנקרא נשמה, אנרגיה רוחנית, היא נראית בדיוק כמו שהגוף נראה, רק הגוף הוא כיסוי פיזי של הנשמה. כמו שהגוף נראה, הצורה שלו זה באמת הנשמה, רק הנשמה מחוסה. כשהנשמה יוצאת מהגוף ועולה לבית דין של מעלה, מלבישים אותה בלבוש חדש, אין יותר גוף, הגוף הולך לאפר והתולעים אוכלים אותו, והאפר ישוב, והנשמה תשוב לבעליה כי הוא נתנה, בספר קהלת כתוב, והגוף ישוב לאפר כי ממנו לוקח, הגוף יחזור לאפר כי הגוף בא מהאפר, והנשמה חוזרת לבוס כי משם היא באה, כן? ומה זה נשמה? כן? איך הנשמה, איך יודעים שיש נשמה אצל האדם? כל עוד הוא נושם. אתם רואים איך המילים הכל מתחברות? נשימה, נשמה. למה קוראים לאדם? כי הוא בא מן האדמה. האדמה. שומעים? בקיצור, אתם רואים שהכל מתקשר. זה לא שפה רגילה, זה שפה אלוקית עם מיליונים של סודות. אני בכלל אומר, במקום לעשות סמינרים של הוכחות שהתורה היא מהשמיים, כל מה צריך זה למד את האנשים לשון הקודש. ברגע שהם יראו את השפה, הם כבר מיד ישתגעו. יש כמה דברים, למשל, דבר אחד, אפשר ללמד את הסודות של לשון הקודש, אנשים המומים, אני אומר לכם ניסיון, המומים, ויש הרבה ספרים בנושא היום. דבר נוסף שאפשר ללמד זה על נפלאות הגוף, מבשרי אחזה אלוה, כתוב, פסוק.
על ידי שאני רואה את הגוף ואת הנפלאות שקורה לי כל רגע ורגע בגוף, אין, אי אפשר שלא להתפעל מהיצרן. דרך נוספת להתפעל, ללמוד על המשכן. למה? אתן לכם דוגמה. אם התורה הייתה מובנת הכל בהיגיון של בני אדם, היינו מיד צריכים לסבור שבן אדם כתב אותה. מישהו שרצה למצוא חן בעינינו, נתן לנו ספר, תורה מלשון הוראה, והוא כתב הכל מובן, הכל פשוט, הכל קל לביצוע, הכל ברור, כדי שכולם יקבלו. מה, הרי זה האינטרס שלו, שכולם יהיו עבדים שלו, כן? ברגע שאנחנו רואים ש-80% מהתורה, לא רק שהיא לא מובנת בשכל, היא נגד, הרבה מזה נגד ההיגיון האנושי. רואים שיש כאן היגיון על אנושי. לדוגמה, אני אתן לכם דוגמה. קודם כל תראה את כל הציוויים שהקדוש ברוך הוא נתן למשה רבנו, איך עושים משכן ואיך בונים בית מקדש. כל כך הרבה הוראות. שהיית, אתה לא מבין מה זה שייך עכשיו, שזה ככה וזה יתחבר ככה, וזה ככה לא טוב וככה זה כן טוב. דוגמה, תפילין. לעשות זוג תפילין. כמה הוראות יש? מעל 1,000. אחת מהם עשית לא כהוגן, התפילין פסול. הלך $1,000. צריכים לגנוז אותם אחרי שנה עבודה. חור קטן נהיה בפנים, לא עשית כמו שצריך, השתמשת בכלי שאסור, פסול. אות אחת החסרת, אות נגע באות, שני אותיות נהפכו לאחת, פסול. הלך, כלום. תורה כתבת, 304,000 אותיות, 805. 304,805 אותיות, אחת החסרת, אחת נגע באחת, כל הקדושה של התורה הלך לאפס. אתה יכול להכניס את זה במזוודה, לשלוח את זה עם אלעז, זורקים את זה הקושים שם בקנדי, כאילו שזה פסולת. רק מעיפים את התורה בתוך המזוודה, לא עבר את העבירה. למה? חסרות. אין בזה עוד. מה? יש 304,804 אותיות. נו, אז חסרה עוד. חסרה עוד זה נהפך לדבר אנושי, זה כבר לא אלוקי. אלוקי זה מושלם. אחד אמר, אתם הדתיים לא נורמליים, אתם יותר מדי מגזימים, יותר מדי פנאטים, כל דבר אצלכם חייב להיות עד הסוף מדויק, מה, 99% לא נחשב כלום? לא שווה? אז אמר לו החבר שלו, אני שומע, אני שומע, טוב, תן לי כמה שעות לחשוב על זה, אני אשלח לך תשובה באימייל. טוב, אחרי כמה שעות הוא מרים לו טלפון, נו, קראת את התשובה שלי? אומר, לא קיבלתי כלום, תבדוק שוב, בודק, לא הגיע אימייל. מה? שלחתי כבר פעמיים, לא הגיע. 3 פעמים, עוד פעם לחצתי סן, לא מגיע, לא מגיע, לא מגיע, 50 פעם, לא מגיע. יומיים ככה הוא מטרטר אותו. בסוף הוא אומר לו, תגיד לי עוד מה שאתה כותב. מה אומר לו? אומר לו, divineinformation.com. אומר לו, אבל תגיד לי, איך, מה כתבת? מה הכנסתי? הכנסתי D, הכנסתי I, הכנסתי V, הכנסתי... הכנסתי, אומר לו, או, רגע, את הנקודה, מה עם הנקודה? אומר לו, מה הנקודה עכשיו? אכפת לך מהנקודה? אומר לו, מה זאת אומרת? אתה נשים נקודה, לפני הקם. אומר לו, רשמתי הכל, אז מה, שכחתי את הנקודה, אז מה קרה? אומר לו, טיפש, בלי הנקודה זה בחיים לא יגיע. זה ארור. אומר לו, מה? כל כך הרבה אותיות העברתי, אז נקודה שכחתי, אז אתה כועס? אומר לו, אבל אתה לא מבין, זה מחשב, זה חייב להיות 100%. אומר לו, במחשב זה חייב להיות 100%, אבל אצל הקדוש ברוך הוא זה לא צריך להיות 100%. שמעו אוזניך מפיך מדבר. אז הוא הבין שיעור במוסר. זאת אומרת, נתקדם. בקיצור, אחד הדרכים ללמד, זה שרואים את כל העניין הזה של הקורבנות. לוקחים את הדם, שמים לו באוזן, שמים לו בבוהן, ברגל, דברים שהם לא מובנים בכלל. מה אכפת לו עכשיו? תקח את הדם, תעשה ככה 3 פעמים פה במזבח, תעשה בצד הזה, את הדם תשפוך בכלי מיוחד, את הגחלים תרים כזה, כשאתה עולה במזבח אסור ללכת צעדים גדולים, שום דבר לא מובן. קיצור, תיקח אדם הכי מדומיין שבעולם, הוא לא היה מעלה בדעתו לכתוב פרשות שלמות בתורה עם כל כך הרבה דינים מוזרים. זה סיכון של החיים שלו. אדם שיבוא והוא תחמן, הוא מבלף, הוא באמת לא קיבל ספר מבורא עולם, העולם לא היה מעלה בדעתו לכתוב כל כך הרבה פרטים שאף אחד לא מבין, זה יותר גרוע מצ'ייניז. זה כאילו שאני נותן לכם עכשיו את התורה בסינית, מה התועלת? מלא לא תבינו כלום. אף אחד לא מבין, הרי זה נגד ההיגיון, נגד הטריק שלי. אם הטריק שלי שתהפכו לעבדים, למשרתים שלי, אז אני צריך לתת לכם משהו שתבינו, משהו שתסכימו איתי, משהו שתשתפו פעולה, ולא יהיה ויכוחים. תארו לכם שכל מה שאני עושה זה מביא ספר, שיהיה לכם אין סוף שאלות. וכל מה שתקראו, לא תבינו.
וכמה צריך ללמוד כל מילה ומילה, ולמה יש ו, ולמה, ותורה שבעל פה, ובש, כל כך מסובך. בשביל מה? אלא רואים, כשיש לו קצת שכל בקודקודו, מיד מבין, חביבי, דבר כזה, אף אדם לא יכול היה לדמיין, לא רק שלא יכול לכתוב, אני כבר לא מדבר על אלפים של הקודים שיש בתוך התורה, בדילוגים שווים, בווריאציות, מתמטיקה, עם נבואות לעתיד בכל פרק, אני כבר לא מדבר על זה. בקיצור, אם אתה מכניס את הכל על המשקל, המשקל לא רק נשבר, מתרסק למיליון רסיסים. אין בכלל ספקות. כל הספקות שיש שם לחילונים זה אך ורק מבורות. אין אחד בעולם שהבין תורה ברמה מספקת, שמסוגל ללכת נגד התורה, למרות שיש יצר הרע, ולכולנו יש תאוות, כל אדם יש לו תאוות. מי שמבין את הרמה המינימלית של תורה משמיים, קשה לו מאוד להיות רשע. נראות שהתאוות שלו ללכת לעשות עבירות. אין יום שאין לי לפחות 100 דברים שאני, איך אומרים, מת לעשות. מת לעשות. מהתאווה שלי, מהנאות החומר, הנאות הגוף, מת לעשות. ולא עושה. רוצה להגיד משהו, עוצר את עצמי, לשון הרע, בשביל מה? יש לזה מחיר. יעלה לי הון, עוצר את עצמי. רוצה איזה טריק בשבת, כדי לחסוך לי, אני יודע, 20-30 דולר, נזל משהו על העניבה, אני יודע, אם אני רץ עכשיו לקיור, אני שוטף את הקטם, אז כבר לא יהיה קטם, כי זה עוד לא נספג. אני מחכה שעה, אמרנו, זה קטם, הלכה העניבה, יש כאן ניסיונות, אומנם זה כלום, זה 20 דולר, לא נורא, אז יהיה קטם, אולי כן ננקה, אולי לא. יש כל מיני ניסיונות, רוצים לעשות, לא עושים. אדם רוצה לעשות משהו, אני יודע, עם הילד שלו, עם אשתו, דברים, אומר אסור, רוצה ככה, אסור, רוצה ככה, אסור, מוותר, מקריב כל הזמן מעצמו. בלי לדעת שהתורה היא משמיים, קשה מאוד להקריב מעצמך, במיוחד עם רוב האנשים הם אגואיסטים, מטבעם. רוב בני האדם הם אנוכיים, לא רק החילונים, גם הדתיים הם אנוכיים. שיהיה לכם ברור, אם מחר היה בא מישהו מהשמיים, איזה נביא היה אף לנו עם כנפיים ויורד לנו פה, בקווינס בוליברד ואומר רבותיי עד היום היו חייבים לשמור את כל התורה ובאמת היה עונשים קשים כמו שכתוב בתורה אבל מהיום והלאה השם ראה שהדור הזה כל כך חלש כל כך איך אומרים על הפנים והוא ניחם על הרעה שרצה לעשות לעמו התחרט אמר תשמע איך כתוב בתורה ניחמתי ניחם הקדוש ברוך הוא התחרט על זה שברא את האדם בכלל שראה איך אנשים מתנהגים מהדור המבול מהכל האנשים יש בחירה, ובחרו לעשות רק רע, כי יצר האדם רע מנעוריו. ניחמתי, כן, הקדוש ברוך הוא התחרט, אם אפשר לך להבין מה זה התחרט, כן, אבל בכל זאת, רק שנבין את הנקודה, אומר לנו, הקדוש ברוך הוא אמר, אין יותר עונשים. מהיום ועלה יש רק שכר או כלום? אין עונשים. אין מחלל שבת מות יומת, אין ונחרטה הנפש ההיא מישראל, אין ארבע מיטות בדין, שריפה, הרג, חנק, סקילה, אין את זה יותר, זה התבטל, חס ושלום, כן, אסור לשנות את התורה. אני אומר, לו יצויר שהיה בא אליהו הנביא, כן, משיח בעצמו, באו הגויים ללחם בו, אמר כמה פסוקים, נשרפו מיליוני גויים שבאו ללחם בו. באו כל הערב רב ללחם בו, כל השונאי דת שבארץ, בהבל פיו הוא שורף אותם. אחרי שראינו מי זה הבן אדם הזה, הוא בא אומר, רבותיי, כן, אני, כל זה אני מדבר לו יצויר, כן, שלא יהיה לכם דמיונות, כן, שהוא אומר לנו, רבותיי, אין יותר עונשים. איש הישר בעיניו יעשה. תעשה, תרוויח. לא תעשה, לא הפסדת כלום. לא הרווחת, אין עונש. כמה אנשים היו נשארים חרדים אחרי חודש? מה אתם אומרים? לא, אל תגזים. אולי 10%. אני חושב, לערכתי, לפי מה שאני מכיר בני אדם, בערך 1 מ-10 היום הוא לשם שמיים. כל 9 תוכנים מים, ומאכילים רק את הבטן שלהם. כן, 1 מ-10 בערך, אתה רואה שאדם ממש אכפת לו מהאמת, שמציק לו שהדברים לא נעשים לפי האמת. דרך אגב, יש דרך לראות מי אדם שהוא, יש לו מצפון טוב, ומי אדם שהמצפון שלו מת. למשל, הרב אורי זוהר, שהוא היה כוכב קולנוע, כוכב טלוויזיה, במאי סרטים, איש הבוהמה, איש העולם הבידור וכו', אפילו כבר בהוליווד הזמינו אותו לעשות סרטים. הוא גילה את האמת, 3 ימים הוא נלחם בכל הכוח נגד האמת, וראה בסוף שאין לו ברירה, הוא נכנע, והוא חזר בתשובה אמיתית. והוא יושב בבית שלו ולומד כל יום, והולך לישיבות ומחזיר בתשובה.
פעם הוא שאל אחד מגדולי הדור, אומר לו, תשמע, באים אליי הרבה אנשים, במיוחד שאני הייתי מפורסם, ואני עדיין מפורסם, ואני מוסר דרשות, ואני מטייל בעולם, תמיד עומדים המון אנשים לדבר איתי, למשל בסמינר. עכשיו, אני יודע, יש אנשים ששווה לי להשקיע עליהם זמן, יש אנשים חבל על כל דקה, כי הזמן שאני משקיע בהם בא על חשבון אחד שיש לו פוטנציאל. למשל, יש לי כאן את רובן ושימון, אם אני עכשיו אדבר שעה עם רובן, כלום לא יצא. תפילין הוא לא יסכים להניח. המצפון שלו מת. לעומת זאת, שימון, אני אשקיע בו 10 דקות, הוא חוזר בתשובה מלאה, הוא מוכן לבוא לישיבה לשבוע לבדוק מה זה. אבל קשה לדעת. צריך להיות נביא בשביל זה. נביא יכול לבוא ישר רואה, מי יש לו מצפון טוב, מי יש לו מצפון מת. אבל איך אני יכול לדעת? תן לי עצה לחיים, הוא אומר לו. תשמעו מה הוא אמר לו, תראו איזה יופי. הוא אמר לו, אצל החילונים יש רק דרך אחת לדעת אם יש להם מצפון או לא. גם אצל החרדים, איך יודעים אצל החרדים? למשל, איך יודעים אצל חרדים לאיזה יהודי יש מצפון או לא? איך יודעים? אם רואים חרדי שרואה חילונים ושורף לו הלב מזה, שיש לו אחים ואחיות שמחללים שבת ומקללים וגונבים ונואפים ועושים כל מיני עבירות, והוא נשרף מזה שהוא רואה את זה, והוא מוכן לעשות ככל שביכולתו להציל כמה שיותר נפשות, כן? ואז הוא עוסק בקירוב, הוא מחלק אלונים, הוא מחלק דיסקים, הוא מזמין אנשים לשיעורים, הוא מארח שיעורים אצלו בבית, הוא מוכן לעבוד לילה שלם לתגן שניצלים, העיקר שהחבר'ה יבואו, כל מיני דברים. יכול להיות גם בגלל השכר. לא, אז תשמעו טוב. אז אחד כזה שרואים ששורף לו, שורף לו, אז רואים שהמצפון שלו עובד. זאת אומרת, זה מפריע לו. למשל, הוא מתעסק בתפילין, ועכשיו יש לו איזה אחד שאין לו תפילין, והוא הזמין ממנו תפילין, ואין לו כרגע במלאי. אז עכשיו הוא יחכה שבועיים עד שזה יגיע מארץ, הוא שירוץ, יהפוך עולמות, כדי שמחר כבר יהיה לו תפילין. בזה נמדד הבן אדם אם המצפון שלו עובד או לא. אבל איך זה אצל החילונים? הרי החילונים חיים בשיטה שנקראת אכול ושתו כי מחר נמות. לא מעניין אותם עכשיו, מבחינתם אין עולם הבא, אין צדק. תעשה מה שבא לך, רק תיזהר לא להתאפס. זה המוטו היום בדור הזה שלנו, חילונים, גויים, כל מי שכופר בהשם, לא מעניין אותו תורה, לא רוצה לימוד תורה, לא רוצה שבת, לא רוצה מצוות. אז הוא אומר, שמע, תהיה בן אדם נחמד, תהיה אהוב על הציבור, אני יודע מה, יש לו כמה דברים, תהיה, אני יודע מה, איש עסקים מצליח, תהיה ככה ותהיה ככה, תהיה אבא טוב, תהיה לא משנה מה, ויש לו כמה כללים, ובזה נגמר כל המוטו שלו בחיים. אז איך יודעים עכשיו במי מהם להשקיע מאמץ? הרי כל המטרה היא, אני יש לי כך וכך שעות להשקיע בשבוע. אני צריך להשקיע אותם כמו בביזנס. יש לך מניה כזאת, מניה כזאת. המניה הזאת מניבה פי 10, באותו כסף. אותה השקעה. איזה טיפה שישקיע במניה הזאת שפה משקיעים, אם אותו כסף מרוויחים פי 10 או פי 100. כל העולם מבין בכסף שצריך לנצל את זה כמה שיותר טוב, נכון? אף אחד לא רוצה שהכסף שלו ישקע ויפסיד, או יאבד מערכו. אותו דבר במצוות. אז עכשיו אני, יש לי או זה או זה, איך אני יודע? תראו איזה תשובה גאונית הוא נתן לו. הוא אומר לו, אם אצל החילונים רואים שהם רואים עיוות הדין, זה הורג אותם, זה סימן שהמצפון שלהם חי עדיין, עוד לא מת. יש נקודה בחיים של האדם שהמצפון מת. זהו זה, זהו. הוא כל כך הרבה פעמים חזר על אותו עניין וכבר לא מתרגש יותר. למשל רופאים. מאוד מאוד קשה לראות מצפון אצל רופאים. לא בגלל שהם אנשים רעים מטבעם. יש רופאים שהם אנשים נפלאים. הוא 20 שנה רואה כל שעה אנשים בלי יד, בלי ראש, מתים מהמחלה, נמקים בבית חולים. הוא כבר חי עם זה, זה חלק מארוחת בוקר שלו. אז בשבוע הראשון הוא בכה, שבוע שני הוא בכה, אחרי שנה הוא כבר לא אכפת לו בכלל. הרגע נפטר מישהו, הוא יוצא, מדליק סיגריה במסדרון, מדבר בטלפון, במו עיניי ראיתי את זה. כבר הוא לא מתרגש בכלל. למה הוא לא מתרגש? כי זה 20 שנה יום יום. וזה ברור, זה טבעי. אז זה כבר המצפון שלו מבחינת זה מת. גמרנו, נגמר הסיפור. לכן הרבה פעמים רואים שיש רופאים שאין להם סבלנות. הם יכולים לעשות את זה עוד 2 דקות ולא תרגיש כאבים. כבר אין להם סבלנות, הם רוצים לגמור וללכת, מרביצים עד הסוף, תצעק 2 דקות וגומרים עניין. למה? 10 דקות שהוא יחסוך מבחינת זמן באותו משמרת לילה, לא אכפת לו שתצעק עד מחר או ש3 ימים תלך בכאבים. לא אכפת לו. אני זוכר שהצטרפתי לצבא, אז היה שם אחד שנותן את הזריקות, אתם יודעים, בתירונות. היום הראשון, משכיבים אותך, תוריד את המכנסיים, זריקה בישבן. אז הוא יכל להגיד לי, תרפה את השריר.
מה היה לוקח לו? עוד 10 שניות? לא אמר תרפה. 3 ימים לא יכולתי לרוץ. כל, רוץ, ואני לא יכול לזוז. השריר גמור, אתה לא יכול לזוז. מת מכאבים. מה? הוא נהנה, סדיס. הוא אומר, תרפה את השריר, הופ, תסתכל שמה, בלי להרגיש, השריר רפוי, לא מרגישים כאבים. שום דבר. אתה קם, הולך, רץ, אריה. אבל מה אכפת לו? לסבול, יאללה, מהר, רוצה למהר, לגמור את כולם וללכת. מובן? בואו נתקדם הלאה. אז הוא אמר ככה, אם אתה רואה חילונים בצבא, ועכשיו מרימים מגש של שניצלים או דגים שנשאר ברוחת צהריים הטבחים, מה הם עושים? מביאים פח גדול, 50 שניצלים, ופ, לפח. נשאר, הטבחים רוצים לגמור מהר ללכת, כן? זה שבוע שבוע. כולם יושבים, מסתכלים, אף אחד לא מזיז לו. פתאום תראה חילוני אחד קם צועק, היי, מה זה זה? זה 100 דולר, זה כסף, מה? שים בצד, בוא ניתן לעניים, תשמור, יש למי לתת. אפילו שהוא לא יכול כרגע לעשות כלום, הוא בצבא, הוא לא יכול לקחת את זה לאיזה בית תמחוי, כן? אבל זה הורג אותו. עצם שהוא רק, או שבחתונות זה עוד יותר גרוע. חתונות, ראיתם פעם מה קורה בחתונה בוחרית? 30,000 דולר נשרפים בדקה. איך שנגמרת החתונה, כל כך הרבה בשר ועופות ודגים ושניצלים ודברי מאפה ופירות, הופ, הכל לפח. עכשיו, כן, והבוס אומר למצרים, תזרוק הכל, הכל תזרוק, זה כבר כלול במחיר, ואף אחד אין לו מצפון. אנשים, 500,000 ילדים הולכים לישון רעבים בארץ קבוע, רק מהשאריות של הצבא אפשר להכיל את כולם. רק ממה שזורקים לים כל הזמן, ענבים ועגבניות, כדי לא לשבור את מחירי השוק, אפשר להכיל את כל היתומים, כל האלמנות, כל הישיבות, כל הבתי חולים, כל מה שאתם רוצים, רק מהשאריות שזורקים. אבל אף אחד לא אכפת לו. למה? כי המצפון של האמת, זה לא מזיז להם. תן לגמור וללכת. מובן? אז עכשיו תראו דבר מאוד יפה. הוא אמר לו, כשאתה רואה אחד שקם וצועק, הוא בא מפגין נגד הפוליטיקאי המושחת. זה סימן שאלה אנשים שעיוות האמת חורה להם. אנשים כאלה, כל מה שצריכים לעשות זה לקחת אותם שעה ולהראות להם את האמת של התורה. אחרי שהם יראו איזה כפויי טובה הם לבורא עולם, הם לעולם יותר לא יוכלו לחיות בנחת כמו שהיה עד היום. כי עד היום הוא חי בדמיונות. הוא חשב, אני בן אדם טוב, אני מוסרי, אני באגודה למען החיות, ואני אגודה למען המלחמה בשחיתות, ואני אגודה כזאת, ואני ככה, ואני תורם, ואני תורם דם. הוא חושב שהוא צדיק יסוד עולם, ובאמת הוא עדיף על האחרים, זה ברור. עד שפתאום הוא הבין ברגע, מי נותן לך חמצן? הבורא שלך. מי מאכיל אותך? הבורא שלך. מי נתן לך אישה? הבורא שלך. מי נתן לך ילדים? הבורא שלך. כל מה שהוא נתן לך, מה אתה עושה? לוקח ממנו ומשתמש בזה נגדו. איך אפשר לחיות בנחת אחרי כזה דבר? אמר לך, אל תתנאה כמו הגויים, אין יום בחייך שאתה לא מנסה לחכות איזה גוי אלוף שראית בטלוויזיה. אמר לך, אל תלך עם הגילים, אל תעשה קוקו, אל תעשה לי קרחות פה, אל תוריד את הפאות, לא אכפת לו, ראה איזה אחד, איזה ראפ סינגר עם שיני זהב, כל מיני הגילי זהב, מנסה לחכות אותו, פתאום שם כל מיני שרשראות. בן של הקדוש ברוך הוא, במה הוא עסוק? בלחכות אדם שבתורה כתוב עבד עבדים. שומעים מה התורה אומרת? שזה גזע מסוים מהתורה שהוא מקולל. מה הוא מנסה? הבן של הקדוש ברוך הוא, ה-chosen people, העם הנבחר, בנים אתם להשם אלוקיכם, בכם בחרתי מכל העמים. מי מדבר כאן? ראש הממשלה? מי מדבר כאן? ראש הממשלה, אני מסכים, אתם לא חייבים לשמוע. כל איש הישר בעיניו יעשה, העיקר אל תתפס. אבל מה כאן כתוב? בנים אתם להשם אלוקיכם, בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם. לא תלכו בחוקות הגויים אשר אנוכי משלח מפניכם. כי את כל התועבות האלה עשו הגויים ועקוץ בם. מי יודע מה פירוש המילה ועקוץ בם? מה זה קץ? סוף. איך אומרים בעברית מודרנית? ירדת לי מהעיניים. ירדו לי מהעיניים. לא יכול לראות אותם. אני מקים מהם. איך שאתם רוצים תפרשו, זה אותו דבר. אומר לך הקדוש ברוך הוא, אני בחרתי בכלל להיות בן שלי, נציג שלי בעולם.
איך אין לך בושה יום אחד בחיים שלך, דקה אחת בחיים שלך, להסתובב כמו גוי, לקרוא לעצמך בשמות שלהם, להתלבש כמותם, לשים את התכשיטים שלהם, תספורות שלהם, מדבר במפתה שלהם, שר את השירים שלהם, אוכל את האוכל הלא כשר שלהם, מתחתן איתם, ואחר כך אתה מתפלל אליי שאני אציל אותך, כפוי טובה. אז אדם שרואה כזה דבר, הלב שלו עולה בלהבות. אני, היה לי בחור אחד, אני אומר לכם, כדאי... אולי הוא לא ידע. שמע טוב, לא ידע. בחור אחד, מייקל לוי. זוג לאבא ישראלי ואמא אמריקאית. בחור נאה מאוד, צעיר, נוסע במכונית מאוד יוקרתית. מפריע לי מאוד היום זה. לא מפריעים באמצע שיעור תורה, דיברנו על זה. צריכים להשתדל. בקיצור, הבחור הזה, ככה שערות. אין לו מושג, הלך לפאבליק סקול, גר בווילה של כמה מיליוני דולרים, הוא לא יודע כלום עכשיו, גדל מסכן, קצת יהדות הוא יודע, לא שלא ידע כלום, אבל לא הרבה, ממש לא הרבה. 40 דקות דיברתי איתו, בלי הוכחות, עם חומש פתוח. הנה הוא יראה את הוידאו הזה, הוא רואה את ההרצאות כל הזמן, שככה אי אפשר לשקר או לסלף. 40 דקות, יראיתי לו 4-5 מקומות בחומש, הבחור פרץ בבכי כזה, אומר לי, איזה כפוי טובה אני, איזה רשע אני, איך לא ידעתי את כל זה. אמרנו, למחרת נהיה חרדי לגמרי. תורה, הסתפר, הכל, בא נהיה להיות מזכה הרבים. ישב פה בשביל מזכורת זעומה, לשים הרצאות בוויבסייט, לזכות אלפים. שומעים? זה ההבדל בין אחד שהמצפון שלו עובד עדיין, הוא לא ידע כלום, הקדוש ברוך הוא הביא אותו לרגע הנכון, דיברו איתו 40 דקות, גמרנו, לעולם הוא לא יהיה לעולם אותו דבר. עכשיו, אנשים כאלה גם לא צריכים לדאוג עליהם. אפילו שיהיה להם עליות וירידות, כי לכל אדם יש עליות וירידות, אפילו לגדולי הדור. אתם רק שומעים את ההצלחות של גדולי הדור, את המשברים שהיה להם עד שהם הגיעו להיות גדולי הדור, זה לא מראים. זה צריכים ללמד בבתי ספר. איך הם יצאו מהמשברים שלהם. הבחור הזה, ברור שיהיה לו עליות וירידות. אבל עליו לא צריכים לדאוג, למה כל פעם שהוא יסטה מהדרך יום יומיים המספון שלו, איך אומרים? כמו חרב בלב, היי, מייקל תתעורר, מייקל תתעורר, מייקל תתעורר, והוא לא יכול, לא יכול יותר לחיות בשקר. אבל יש אנשים, עיניים להם ולא יראו, אוזניים להם ולא ישמעו, אף להם ולא יריחון. שום דבר, כמו פסל, מראים לו, לא מזיז לו כלום. רצח עכשיו, מדליק סיגריה. חילל שבת לא מזיז לו. היה בדרשה, כולם יוצאו מהדרשה מדוקאים ובוכים, הוא יוצא, קובע עם הגויה שלו ללכת למנהטן. שום דבר, הלב מת. מה נאמר על אנשים כאלה בתורה? והסרתי את לב האבן. יש לכם לב של אבן ואתן לכם לב של בשר. יש אנשים בעולם, לא רק אז, היום גם, שהלב שלהם אמנם נראה כמו בשר, אבל הוא יותר קשה מלב של אבן, לב של אבן. יש אנשים, אתה מכניס אותו לסרט ערבי או לסרט טורקי, שעה וחצי הוא בוכה. אתה רואה שהמצפון שלו עובד, למרות שזה הכל אשליה. הכל משחק, זה לא אמיתי. על אשליה הוא בוכה. אם זה היה בחיים, על אחת כמה וכמה. יש אנשים באים ליד ושם, 3 חודשים לא יכולים לאכול. ראו איך שרפו את אחיהם, את הילדים, ערימות של נעליים, ערימות של משקפיים. כבר לא מעניין אותו אחרי זה המרצדס שלו, והווילה שלו, הפנטאו שלו במנהטן, ואשתו היפהפייה, זה כבר לא מעניין אותו יותר. פתאום הוא הבין מה יכול להיות לאנשים שמרדו באדונם, איזה דין קשה. במו עינינו ראינו בדור הזה, שני דורות, לא, הסבות שלנו. התורה זה לא צחוק. הלכו אחרי הגויים, 80% התבוללו. באה שואה נוראית, נוראית כזאת, זה אחד הטרגדיות הכי גדולות בעולם. שומעים? ואין אף דבר שקורה לאדם, אין איסורים ללא חטא. כל מה שקורה לנו, כל מה שעומד לקרות לנו עכשיו בארץ, שהערבים סוגרים עלינו משבוע לשבוע, היום הרמטכ"ל כבר אמר מה שאני כבר אומר חצי שנה, שצריכים להתכונן ברצינות למלחמה קטלנית בכל החזיתות, והמלחמה הזאת היא לא תהיה משהו שאנחנו רגילים אליו. הוא כבר מדבר ברמזים, כי המטרה שלו הוא לא להפחית טעם, להכניס לפניקה. אני אומר לכם שבתוך מקסימום 6 חודשים, יכול להיות שאני טועה בערכה בחודש לפה, חודש לשם, תהיה מלחמה שעוד לא נראתה בהיסטוריה כמותה. תזכרו מה אני אומר לכם.
מבחינתנו והערבים, אני לא מדבר מלחמת העולם, מבחינתנו והערבים, הלבנון נהיה, כל איראן עכשיו, חיזבאללה, כל פתוח, מעבירים לשם טונות של נשק, כל יום, כל שעה, צילומי לוויין מראים, רכבות, או, מסעיות, אחת אחרי השנייה מביאה טילים, ממלאים את לבנון בנשק, בונקרים מתחת לאדמה, אין מה לעשות נגדם. מצרים עומדת עכשיו להיות הפיכה תוך חודש, חודשיים, יעלו המוסלמים לשלטון, הם כבר מודים שיסגרו את תעלת סואץ, וכל השלום הזה הלך להזזל, כמו שהיה צפוי, ואיראן, בינתיים לא יכולים עליהם שום דבר, הם ממשיכים עם הפצצה שלהם, צריכים רק לקוות שהמתחלת המלחמה תתחיל, לא יהיה להם פצצת אטום, כי אין בכלל צל של ספק, שאם תהיה להם הפצצה, הדבר הראשון שיעשו, הם יורידו אותה, אבל גם שלא יהיה לכם שום דמיונות, גם אם לא תהיה להם פצצת אטום, מספיק כמות הטילים שיש להם, כל מה שהם צריכים, והם לא מטומטמים, במיוחד האיראנים, הם הרבה יותר חכמים מהערבים, אבל גם הערבים של היום הם כבר לא מטומטמים כמו שהיו לפני 30 שנה, מאוד מאוד הם התקדמו בצורת מחשבה שלהם, כל מה שהם צריכים, שיחת ועידה, זהו, איראן על הקו, סוריה על הקו, חיזבאללה על הקו, לבנון, ירדן ומצרים, כולם על הקו, היום יש כבר מסכים, כבר רואים כולם, מחר בשעה 2, 50 אלף טילים בדקה, נגמר הסיפור. איפה נתחיל לחבות את השריפות? כמה מכבי אש יש? שריפה אחת בקרמל, שבוע ימים גמרה לנו את המדינה, היינו צריכים להתחנן עם כל הגאווה הישראלית שהיא גבוהה מאוד, כולם יודעים איזה גאוותנים אנחנו, כולם יודעים, לא צריכים להחביא את זה. בסוף התחננו לעולם שיבוא להציל כי המדינה הולכת. שומעים? ויש עוד שריפות, ועכשיו נשרף האיקיה הזה, גם שמעתי, שם היה נס המנכ״ל האיקיה הזה, שמעתי, הוא דיבר אתמול בחדשות, הוא אמר, אנחנו כל יום נתון, יש כאן רק 400 פועלים, פלוס אלפי קליינטים, אני לא יודע, זה מקום גדול כנראה, אני לא יודע מה זה המקום הזה, זה מקום ענק. בכל יום אחר, אם הייתה פורצת השריפה הזאת, היו כאן עשרות, אם לא מאות הרוגים. זה בצ'יק צ'ק תפס שם את כל המקום, כי הוא מלא בציוד. לא היו יכולים לברוח. מה הוא אומר? הנס שזה קרה, זה אומרים שזה קצר חשמלי, שזה קרה בשבת, ואנחנו חברה שומרת שבת. סגורים בשבת. איקאה בארץ? איקאה בארץ בנתניה, סגורים בשבת. שומעים? שמעתם כזה דבר? כל, הוא אומר מפורש! הוא אומר, אין לי ספק שזה ההשגחה כיוונה שזה יהיה בשבת, כי אם לא היה כאן מרחץ של דמים, מאות הרוגים. אבל אנחנו רואים שיש מכות, עוד מכה ועוד מכה כל יום, וזה החנק מתגבר. ואמרתי לכם, אם הם יראו 50 אלף טילים, אמרתי לכם, חלק מהטילים בגודל של הבית הזה. ראיתם פעם סקאד מיסל על מסעית? ראיתם את המסעיות הענקיות? הסקאד מיסל יותר ארוך מהמסעית, הוא עובר את המסעית ב-5 מטר מקדימה. זה רק טיל אחד, אין סוף כמה טילים יש להם עם מחשימם, הרשעים האלה, אין סוף. מלחמת איראן, איראן שנים, מיליון הרגו אחד את השני, מלחמת איראן, איראק. חס וחלילה, אם מחר הם עושים יד אחד, מי יעצור באדם? אובמה, ליצן? מי יעצור באדם? הוא הולך עם הלך הרוח, זה כמו אוהד כדורגל. מכבי בפסגה, הוא אוהד מכבי. הפועל נהיו, הוא נהיה אוהד הפועל. עכשיו הוא ראה במצרים, עד עכשיו הוא בא רק על השלטון, אנחנו איתו. פתאום ראה, עשו העם עשה מהפכה, עומדים לשחוט אותו, אנחנו איתכם. מה זה זה? יש מועי, מתחבק איתו. ליצן כזה. עכשיו הוא איתו עוד הפעם. עכשיו הוא איתו עוד פעם, בסדר, כנראה הוא חזר לשלטון. אני רוצה להגיד לכם דבר אחד, תראו, מובארק אומרים היום, שמעתי שהוא הוציא ממצרים לחשבונות חוץ 70 מיליארד דולר. ממנו אנחנו לומדים כמה בני אדם מושחתים. צריכים ללמוד מכל דבר. בן אדם בן 82. האב שלך נמק. 70-80% עיקרים רעבים ללחם. אל תסתכל, אוניברסיטת קהיר, יש קצת דוקטורים ואומנים. רוב העם האלה אנלפבטים גמורים, עובדים בשדות בשביל פת לחם. יש לו מספיק בשביל להאכיל את כולם רק מהריבית. רק מהריבית שהוא מקבל, לא יודע, 5-10% הוא מקבל בחשבונות חוץ על כזה סכום. זה מספיק בשביל להאכיל את כל מצרים, אני לא צוחק, תבדקו את המספרים. ולא אכפת להם מהעם שלהם. ולמה הוא חוסך? בשביל מה? אתה עוד מתמד, אתה ב-82, נגיד תחיה עוד 10 שנים. נו מה? אפשר לבזבז 70 מיליארד דולר ב-10 שנים? והילדים שלו חוץ ממנו המיליארדרים גם. כבר עכשיו, הם לא צריכים את הירושה ממנו. וזה קדאפי.
וזה השח הפרסי ברח עם 40 מיליארד, וסדאם חוסן מעל 40 מיליארד. שומעים מה קורה פה? אפילו שלא לדבר על הסעודים, שהם שולטים בכל הנפט בעולם. ורק משה רבנו, תפרן, לא נתן אדמה לשבט לוי. כל המשפחות בארץ קיבלו אדמה, משה רבנו לא נתן אדמה. שבט לוי לא קיבל נחלה בארץ. איזה יופי. המנהיג שבא מהמשפחה שלו, כולם קיבלו, המשפחה שלו לא קיבלו כלום. שומעים? ובכלל, בכלל מה שקורה פה, את הירושה, שהוא ירד מהשלטון, הבנים שלו לא ירשו אותו. למה? השם אמר לא. הוא יכל לשים אותם, בכוח. הנה, אתה תהיה, לזר, גרשום, לא יודע מה. שים אותם. לא שם. השם אמר לא, יהושע הוא היורש, נגמר. דוד המלך, מלך שלו של ישראל, של כל העולם. מה היה עושה דוד המלך יום יום? בא ללמוד תורה, אוכל לחם יבשה, שומעים, יושן חצי שעה ביום, שנת סוס, חצי שעה ביום, זהו. ומה עושה כל יום כמה שעות? נשים באות, מביאות דימומים של הנידה, שמים לו את זה באיזה קופסה, כן? והוא בודק, מסתכל, אומר, את קשרה לבעלך, מותר לך. את מאה עדיין, לא הגיע הזמן למקווה. זה מה שהוא עושה, המלך של העולם יושב, כמו היום רב פשוט שרק מתחיל, בודק נידה, זהו, אברך, אברך כולל דוד המלך, שבתי בבית השם כל ימי חיי, שומעים? מי שחושב שהעולם הזה הוא נצחי פה, אז הוא עוגר, עוגר, הוא כל הזמן בלחץ. זה ממש מחלת נפש. 80 מיליארד, 70 מיליארד, לא מספיק, עוד, עוד. אולי הוא רוצה מיליארד כנגד כל שנה. חסר לו עוד 12, שומעים? מה קורה פה? אותו דבר בארץ, תגידו לי בבקשה, איך כל הרמטכ"לים וכל האלופים כולם מיליארדרים, מיליונרים, איך זה? הרי המשכורת שלו זה 5,000 דולר בחודש. איך ייתכן שאחד שהיה בצבא, תגיד שחסך כל שנה 20, 30, 50 אלף דולר, איך יש לו בתים, בתים בתל אביב, 15 מיליון דולר, וזה איך אם לא משוחד? אפשר להתאשר מצווה קבע? איך אפשר? אפילו פוליטיקאים, חברי כנסת, כמה מרוויח ראש הממשלה? אחד שעובד פה בקר סרוויס מרוויח יותר מביבי על הנייר. כמה? תוריד חצי מזה מיסים, בארץ יש 50% מס. 30 אלף, תוריד מזה, אין, כולם משלמים מיסים. 15 אלף, כמה זה בדולרים? כמה זה? 4 אלף דולר, 8 אלף דולר. קר סרוויס שעובד באיזה לימוזין, עושה 2,000 בשבוע, מה? אז מה הולך פה? אז איך זה שכולם יש להם מאות או עשרות מיליוני דולרים? מה הולך פה? אני אגיד לכם איך, אתם יודעים איך? פשוט מאוד. קיבלת להיות שר התחבורה. נו, עד עכשיו, נגיד שיש לך עכשיו 50 אלף דולר חסכונות ביום שנהיית שר. מחר צריכים לעשות מכרז. מי יעשיע את ארגוני העובדים בכל הארץ, הסעות. עכשיו אתה הקובע, יש מכרז. נגיד שיש 7 חברות מגישים מועמדות. הם אומרים, אנחנו נעשה את ההסעות לפי כך וכך מחיר לנסיעה. או חודשי, או שנתי, כן? עכשיו, מי שנתן את המחיר הכי טוב למדינה, הוא זה שזוכה במכרז. אבל כמובן שהוא יכול לקבל מתחת לשולחן ולגרום שאלה יזכו, כן? אז מה עושים? אז אחד שנגיד יש לו, אני יודע מה, ששע הסעות, לא יודע מה, יריחו אוטובוסים, כל מיני חברות שיש בארץ, הוא נותן לו הצעה, אומר לו, שמע, אני רוצה לדבר איתך, בוא ניפגש בקפה כך וכך. הוא הולך, אומר לו, שמע, אני אעביר לך 3 מיליון דולר לאיזה חשבון שתיתן לי, ואתה תדאג שאנחנו נזכה במכרז. ככה זה עובד, כל העולם, לא רק בארץ. והוא עכשיו, יש לו 50 אלף דולר אחרי 20 שנה שהוא פועל נאמן, חבר כנסת, במפלגה, פוליטיקאי, הפגנות, כל זה, מה יש לו? יש לו בקושי לשים דאון פיימנט לבית. פתאום מציעים לו 3 מיליון. כל מה שהוא צריך לעשות, החברה הזאת זכו במכרז, זהו, לא צריך לעשות כלום. נותנים להם, הוא מקבל את המיליונים שלו, נגמר. מה אחרי שבוע הבא? עוד פעם כזה דבר, ועוד פעם, ועוד פעם, ולכולם יש מיליארדים של דולרים. איך פתאום אריק שרון מלוחם עטור בפרסים נהיה מולטי ביליונר? איך זה? ממה? איך הם נהיו? אז התשובה האלה כך היא פשוטה מאוד. שאין יראת שמיים, שאין תורה. איך אמר אברהם אבינו לפרו? אברהם אבינו בא אומר לפרו, הם שואלים, מי זו האישה היפה הזאת, שרה? הוא אומר לו, זה אחותי.
לא רוצה להגיד אשתי, והוא אמר לה כבר מראש, תגידי שאת אחותי, אחותי את. בעבור מחיה בעבורך. אז הם אמרו, מי זאת? אמר אחותי. אחר כך שתפסו את השקר, שאלו אותו, למה עשית לנו כזה אבל? למה אמרת לנו שזה אחותה? כמעט שכב אחד העם עמה. הם פחדו. פחדו מאשת איש. כולם רעדו מלגעת באישה נשואה. לא כמו היום, מביאים אותה לקולנוע והיא ליד כל העולם עושה עבירות על המסך. לא עמדו, השם ירחם, מה קרה פה בעולם? אנשים לא מבינים איזה הידרדרות. מה קרה פה בדורות האחרונים? לא מבינים. אחר כך מתפלים, למה יש כל כך הרבה טרגדיות. מה אמר? כי אין עירת השם במקום הזה והרגוני. אתם הרי באישה נשואה לא תעיזו לגעת. אבל אתם תרצחו בקלי קלות. אם תדעו שאשתי, איך היא תתפטר מני, אז יש תהרגו אותי. מחר תשימו מישהו, יהרוג אותי, נגמר הסיפור, תקחו לי אותה. עדיף שתחשבו שהיא אחותי, ככה לא תהרגו אותי. עד שאני אברח מפה. שומעים? את החשבון? אומר, אין לכם עירת שמיים. אתם תהרגו אותי בטוח. לכן אני חייב לשקר, זה פיקוח נפש. שומעים? שאין עירת השם, אפשר לצפות להכל. הכל, הכל, הכל. אף פעם אל תתפלא. ושלא תחשבו שעירת השם אין רק למי שאין לו כיפה על הראש. יש המון המון אנשים עם כיפה על הראש שהם בדיוק אם לא יותר גרועים מאלה שמסתובבים בלי כיפה. למה? הקדוש ברוך הוא בודק את האדם במעשים, לא בתחפושת. מה עדיף לקדוש ברוך הוא? יהודי עם ג'ינס וסנדלים, בלי כיפה מסתובב, אבל הוא בעל חסד, צדקה, אדם הגון. שומרים, והוא שומר שבת, ובשבת הוא שם את הכיפה על הראש בדרך לבית הכנסת, כל השבוע הוא מסתובב, לא רואים עליו בכלל שהוא דתי, הוא בכלל אם הוא יהודי, הוא אחד עם זקן, שטריימל, קפוטה, כל הזה, ומקפיד במנהגים, ובסוף עושק את הפועלים שלו ואת הקליינטים שלו יום ולילה 40 שנה, מה עדיף? ברור הרי מה עדיף, מה? ומעניין שאותו אחד חושב שהוא באמת צדיק, שהוא רואה את ההוא עם הג'ינס והסנדלים, הוא לא רוצה לצרף אותו למניין. אומר לו, עזוב אתה, נגיד עכשיו יבוא הוא, ישים את הכיפה הזאת שאפה ברוח, יגיד אני רוצה להיות שליח ציבור עם הג'ינס והסנדלים, מה יגידו לו כל אלה עם הקפוטות? לא, לא, נדהיר, לא ראית את השלט? אתה לא מדבר במבטא יידיש. לא יתנו לו לעלות, שום פנים ואופן לא. יגיד, היום היורצייט של אבא שלי, ההזכרה של אבא שלי, התחנן. לא יתנו לו לעלות בשום פנים ואופן, מה איתך אתה? לא, אנחנו, אתה לא מדבר בהגעה שלנו. כל מיני, נמצאו לו תירוצים, לא נותנים. יש קדימה לאנשי המקום. לא ייתנו. ובפועל, יכול להיות שהוא יותר צדיק מכל אחד מהם. זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר לשמואל הנביא. שלח אותו להמליך מלך מבית ישי. דוד המלך היה הבן. הוא לא היה בבית. כל האחים היו שם עומדים, חסונים, צדיקים, כולם. שמואל, מה עם קרן? מלאה בשמן, זה נקרא שמן המשחה, מושכים את המלך, ברגע שהשמן הזה שמים אותו על הראש של אדם, מאותו רגע האדם הזה נהפך למלך, גם אם הוא עוד לא נכנס לארמון, הוא עדיין בשדה, שמו לך את השמן, נגע לך השמן על הראש, כל מי שמבזה אותך מהרגע שהשמן פגע לך בראש, חייב מיטה, חייבים להוציא אותו להורג בלי רחמים, על זה שביזה את המלך, אבל עוד לא היית בארמון, עוד לא ישבת על כיסא המלכות, עוד לא הודיעו לכולם, לא משנה, נגע בך השמן, יהיה את המלך, נגמר הסיפור. אתה יכול להוציא אנשים להורג על גניבה. בתורה כתוב שגנב לא מוצאים אותו להורג. נותנים לו כפל, גנב אלף, שלם 2,000, שחררים אותו. המלך רואה שיש יותר מדי גנבים, תופס אחד, קורט לו את הראש. למען יראו ויראו, מותר לו, יש הרבה דברים שמותר לו. אבל מה כתוב על מלך? הוא חייב בכל מקום שהוא הולך ללכת עם ספר תורה בידיו. איפה שהוא לא הולך, יש לו ספר תורה שלו. למה? שילמד לירה מהקדוש ברוך הוא כל הזמן, שמחזיקים תורה, אדם נרתע, אפילו חילוני, תן לו תורה ביד, הוא משתנה לו הפנים. אני רואה בעצמי בבתי כנסת, שמוצאים את התורה, איך כולם נהיים רצינים. בכל זאת, זה עושה משהו. כולם עומדים ככה על הפרוכת, מתפללים, כאילו זה הכותל המערבי, כן? בקיצור, מה הנקודה? ויש חילונים מוכנים לתת אלפי דולרים כדי לקבל עלייה. מוזר, מגוחך. הרי הם שהם מתווכחים בוויכוחי סלון, קוטלים את התורה מהבוקר עד הלילה. שטויות, אתה מאמין במצווה הזאת, פגרים אתם, זה הרבנים שטפו לכם את המוח. למחרת הוא הולך לבית כנסת בשבת, 2,000, 5,000, ואיך הוא מתרגש, נותנים לו עלייה,
אז מה הולך פה? אמרתי לכם, בא אצלי אחד בבית הכנסת, ככה עומד על הפרוכת, עוד מתי הבוכה. באתי אליו, אמרתי לו, תגיד, אתה שומע את הצעקות? אומר, איזה צעקות? אצלנו שקט שם במונסי. אומר, לא שומע כלום. אמרתי לו, אני שומע צעקות. אומר לי, לא. אמרתי לו, התורה צועקת. Don't kiss me! Listen to me! עזוב אותנו מנשיקות, יא חביבי, 20 פעם עושה ככה, וכל הנשים עושות ככה, ועוד שעה הולכת עם ביקיני בחוף. עכשיו עושה ככה, ושמדליקה נרות. מה דחילק? פעם אחד אמר לי, מה הבעיה? שאשתי תבוא איתי לחופשה עם ביקיני. מה הבעיה? אמרתי לו, אתה מוכן שיעברו מיליון חולי מין סוטים שהולכים בחופים שם במיימי, אני יודע איפה שאתה הולך, קנקון, שמנקון, כל המקומות, כל אחד חוזה וויני וטוני ואמיגו, כולם יסתכלו ויזילו ריר על אשתך, אמא לילדים? אני אם הייתי יודע שעכשיו בן אדם עובר מסתכל עם אשתי ככה, באותו רגע הייתי מקבל התקף לב בטוח, לא עוד דקה אחרי. או שהייתי הורג אותו, או שאני הייתי מת, אחד מהשניים, אבל שנינו כבר לא היינו נשארים פה. שהסוטה הזה עבר והסתכל עליו, איך אני יכול לחיות עם זה? איך אפשר לחיות עם זה? איזה אחד בא אליי פעם, אומר לי, חלמתי שאשתי בגדה בי, שבוע ימים הוא לא אכל. באמת, זה לא בדיחה. אומר לי, אני לא יכול לאכול, רק מהמחשבה. חלום! ואשתו צדיקה וכוסה וכף רגל ועד ראש, לא אחד שיש סיכוי. ואומר לי, רק מהמחשבה, אתה יודע, זה גמר אותי, הוא לא יכל ללכת לעבוד, לא יכל להתרק כמה פעמים טלפן, מה אתה חושב שצריך לעשות? רק במחשבה, וזה אשתו שוכבת חוף הים שם תל אביב, עוברים כל הסוטים, כל הנערים, מסתכלים עליה. אומר לי, לא, לא מפריע לי, זה כולם ככה. אז אמרתי לו, תגיד, אם עכשיו היה לך יום הנישואים, ואשתך עשתה לך מסיבה, שמעו איזה יופי. אמרתי לו, עכשיו נגיד יום הנישואים, אתם נישואים 5 שנים, כן? ופתאום שהבית מלא ב-300 אורחים, היא יוצאת מהחדר שינה, סופרייז, באה לך עם מגש ככה של יין וזה, עם ביקיני, בסלון, ליד כל האורחים, 21:00, באה ככה עם בגד ים חשוף, בסלון, מה אתה עושה לה? אומר, אני יורד באבי אביה, גומר אותה. אמרתי לה, תעיף אותה מהחלון או לא? אומר לי, זה עוד טוב, כן? אמרתי לו, טיפש כמותך, ישמעו אוזניך מה פיך עם תפנטיל מדבר, לא אמרתי לו את זה, אז זה מה שרציתי להגיד לו. אמרתי לו, איך, מה ההבדל? שאם מעבר לכביש וחוף הים רואים אותם מיליון סוטים ביום, לא הפריע לך כלום. עכשיו היא יצאה לפני 100 איש בבית, אתה רוצה לזרוק אותה מהחלון, לחתוך אותה לחתיכות, אתה לא רואה שאתה חי בשקר, אתה לא רואה שכולך הולך אחרי המוסכמות הרקובות של החברה החולה, אתה לא רוצה להתעורר? הרי הרמח"ל כבר דיבר על אנשים כאלה. יש שני סוגי אנשים. זה חי בחושך, וזה חי בחושך. אז למה הרמח"ל מונה את זה כשני סוגי אנשים? אחד גילה שהוא בחושך, זה ההבדל. אחד היום גילה, שניים חולים במחלה לא עלינו. שניהם אותו מצב, שניהם זה מתפשט להם בתוך הגוף. באו לרופא, אחד נבדק, הרופא אמר לו, השני הרופא עוד לא אמר לו, שניהם נוסעים לטייל עכשיו לטיול בגולף, עוד מעט מסיימים, אל תדאג, מתורה לא מפסידים, אל תדאג, זה רווח נקי. בקיצור, שניהם עכשיו בדרך שחק גולף, זה שעוד לא יודע שהוא חולה, סיגר בפה, מוסיקה, מבסוט, כן, שורק לבחורות ברחוב, מגיע למגרש גולף, נתן מכה, איזה עושר, והשני, כל הדרך מבואס, ככה יושב מאוחזב וזה. אמר לו, מה קרה לך היום פרצוף 9 באב? הוא לא מבין, הם שניהם באותו מצב, אף אחד לא יודע על השני, כן? אומר לי, הייתי אצל הרופא היום, אני צריך עכשיו לעבור הקרנות, ניתוחים, בעיות, נשירת שיער, מאוד מאוד מדכא המצב שלי. עכשיו, השני בדיוק באותו מצב. מי מביניהם יותר מסכן כרגע? עכשיו, מסתכלים על שניהם. זה מחייך, מעשן סיגר, נוסע בקונברדבול שלו, מבסוט עד השמיים. והשני חצי בוכה, מדוכא, מיואש, אין לו אנרגיה לתת מכה אחת בכדור. מי מביניהם כרגע על הנייר יותר מסכן? לא, אותו רגע המחשבה שלהם, זה שכבר גילו לו. כרגע, מי יותר מסכן? זה שאמרו לו, אתה חולה. אז הוא מיואש מהחיים, עכשיו הוא צריך לעבור את כל זה. והוא מבסוט, כולם מקנים בו, תראה איזה מבסוט, מאושר.
מי באמת יותר אומלל? זה שעוד לא גילה. זה המצב של 80% מאחינו ואחיותינו כיום. אין להם בכלל מושג בשביל מה הם חיים. מסכנים, נולדו באיזה מקום, לא לימדו אותם לעולם תורה. עד שכבר דיברו איתם קצת תורה, זה איזה מורה לתנך עם חצאית מיני, כן, ועוד הם אדום ככה מפה עד תל אביב, והיא עומדת ומספרת על סיפורי המקרא, כאילו שזה איזה אבא גוריו או שייקספיר. כן, אתה יודע, לבחינת בגרות, ואז הפוך, זה הרבה יותר נזק מלא ללמד בכלל תורה. למשל פה באמריקה לא מדבלים, לא מערבבים דת בתוך הבתי ספר. אין לימודי דת, לא יהדות, לא נצרות, לא אסלאם, לא כלום. אסור, נגד החוק. פי מיליון עדיף על שילמדו תורה בצורה שהחילונים מלמדים. הרי הם לוקחים מהתורה את כל העוקץ. מלמדים את זה כאילו דני דין, קופיקו, צ'יפופו, חסמבה. צוין, זה לא מחייב. הבנתם מה קורה פה? איזה נזק? אתה גודל, עכשיו למדת שבאת מהקוף, אחרי שעה למדת שאבא שלך זה אדם. בראשית ברא אלוקים את האדם עפר מן האדמה. מה, איך אתה מסתדר עם הסתירה הזאת? אני זוכר את עצמי בתור ילד, איך זה לא הפריע לי? הרגע המורה לטבע אמר, נולדנו, היה קוף, ולאט לאט הוא הזדקף וככה, והזנב התקצר, וירדו השערות, כולם מסתכלים, מסרינים הילדים. בא אחרי שעה מורה שרית לתנך, עומדת, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, מה הולך פה? ואף אחד לא שואל איך זה יכול להיות באותו בית ספר מלמדים את השטויות האלה, או שזה שטויות או שזה שטויות, או שזה אמת או שזה אמת, מה הולך פה? שומעים איזה רב אחד וקומר נסו במטוס, הרב עם הבן שלו והקומר עם הבן שלו. עכשיו הבן של הקומר משחק כל היום במכשיר ואומר לאבא שלו, אבא אני רוצה קולה. האבא קם, הולך מביא לו פחית קולה. אבא אני עוד לא אכלתי, אני רעב, אתה יכול לבקש מהם שיביאו לי את המנה שלי, הולך מביא לו את האוכל. אבא תעשה לי ככה, אבא תעשה לי ככה, אבא זה, כל הטיסה האבא משרת את הבן. אצל הרב, הבן משרת את האבא. אבא אפשר להביא לך משהו לאכול, אבא אתה צריך משהו, מה עוד? אתה רוצה מים, להביא לך קפה, לבקש מנה. כן, הוא רואה, הבן מחבט תער, אז הוא בא ואומר לו, הקומר, תראה, אני לא מבין, אני גם חינכתי את הבן שלי בדרכי התנך, איך זה יכול להיות שהבן שלך שירת אותך כמו מלך, ואני צריך שרת את הבן שלי כמו מלך, הפוך אצלי, מה הסוד? אומר לו הרב, אני אסביר לך, אצלך זה התחיל קוף, אחר כך עוד קוף, אחר כך קופיף, אחר כך קופון, עד שנהיה בני אדם ועד שאתה באת. אז הבן שלך הוא יותר צעיר ממך, זאת אומרת אתה יותר קרוב לקוף, אז הוא עדיף עליך, נכון? כי כל דור הוא יותר טוב מהדור שהיה לפניו, כי הוא יותר רחוק מהקופים, הוא יותר בן אדם מקוף. הדור הראשון שהיה עוד שימפנזי כזה מקופף, הוא פחות טוב מהבן ההוא שנייה קופיף, והקופיף, כן, אז ככה זה הולך, עד שנייה בן אדם, כן? אבל אצלנו אנחנו צאצאים של האדם הראשון יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, כל דור הולך ופוחת, כן? זה הבן שלו פחות מנו ופז, אני יותר מהבן שלי, אז לכן הוא מכבד אותי, פשוט מאוד. בדיחה, אבל אמת, ככה זה יוצא במציאות. בקיצור, תשמעו טוב, חלק מהתורה זה לא רק לשמור שבת ולהניח תפילין, כמובן זה הבסיס, בלי זה אין כלום. חלק מהתורה זה להיות בן אדם. מה פירוש להיות בן אדם? אתן לכם כמה דוגמאות. בואו נדבר על כמה דברים רגילים של דרך ארץ. למשל, בא מרצה נועם, לא משנה עכשיו זה שיעור לתורה, שיעור למתמטיקה, שיעור בפוליטיקה, לא אוכלים לו גרעינים בפנים, כמו קופים. לעולם אסור כזה דבר שיקרה. לא מקנחים בשולחן, אם זה שולחן של ארוחה או שולחן שבת או ארוחת צהריים במשרד, לא מקנחים את האף בכל רם ושמים את המפיות על השולחן. זה, אני מדבר עכשיו על להיות בן אדם, אני לא מדבר על להיות דתי עכשיו, שכחו רגע מהדת. אני מדבר עכשיו מה חובה של כל בן אדם שלא יחילו לשם. לא מדברים לעולם בטלפון בזמן שמישהו מדבר, אפילו מוחמד, שבא לדבר איתנו על השטויות של הקוראן, או איזה יושקה אחד שבא ללמד אותנו על הברית החדשה. אתה רוצה, תקום ותלך, תמציא תירוץ ותלך. אבל שכבר ישבת לשמוע אותו, למרות שזה אסור לשמוע אותם, כן? לא עושים לו כאלה דברים בפנים, ולא מדברים, ולא עושים ביזיונות. זה דבר נוסף. מה עוד? יושבים בשולחן, לא מכניסים את המזלג שלך לתוך הצלחת מרכזית, לוקחים ואחר כך עוד פעם מצלחת הזאת. לא הביאו צלחות, אל תיגע, לא נוכלים. יושבים אתה ועוד מישהו, יש חתיכה אחת גדולה, חתיכה אחת קטנה, אתה צריך לחכות שהמישהו הזה ייקח.
אחרי שהוא ייקח אתה לוקח, זה דרך ארץ, זה התנהגות, בזה רואים שאתה בן אדם. דבר נוסף, אדם אוכל, אז רואים איך האדם הזה מודה לבוראו. זה מינימום של דרך ארץ, אפילו הגויים עושים ככה ומברכים. גויים, הרבה גויים אומרים תודה על האוכל. מבינים, יש בורא לעולם, נתן אוכל, צריך להגיד לו תודה. אפילו מאלה שהם לא כל כך דתיים, עושים המאפיונרים האיטלקיים, גם אומרים תודה. אלה של המאפיה, אומרים תודה על האוכל. פעם אחד אמר לי, אומר לי כל דבר תודה, תודה, נמאס כבר, די, עדיף לא היה לי ברא כבר, כל דבר תודה, תודה, תודה. אמרתי לו, תגיד לי רגע, אני אשאל אותך שאלה. אכלת עכשיו לחם, אכלת בשר, סבת, אתה מאושר. כמה אנשים היית צריך עכשיו לומר להם תודה על הפרוסת לחם שהוגשה לך על השולחן? בואו נעשה חשבון ביחד. חצי עולם. אכלת פרוסת לחם? כמה עלתה פרוסת לחם? 5 סנט? חצי שקל? רבע שקל? לא יודע כמה עולה פרוסת לחם. כלום. מבחינת עלות כלום. נגיד אחד נתן לך פרוסת לחם, אתה אומר לו תודה, בסדר. אבל עכשיו יש לך באמת חיוב, בואו נראה כמה אנשים אתה צריך להגיד להם תודה על פרוסת לחם. תעקבו יחד איתי. דבר ראשון, החנות שמכרה את זה. זה שעשה את הדלפקים בחנות. זה שעשה את הדלתות ואת המנעולים ואת החשמל, זה כל אחד, זה שעשה את המקררים, המסעית שמביאה את השקי קמח, החברה אלה ששוטלים את החיטה, קוצרים את זה, תוכנים את זה, מוכרים, החברה שעושה את הניירות, שעוטפת את הקמח, אלה שעשו את הכבישים, אלה שמייבאים דלק מערב הסעודית, שמביאים את זה שהמסעית תוכל להביא את הלחם. בקיצור, מיליונים של אנשים מעורבים בפרוסת לחם שהרגע אכלת כדי לא למות. הקדוש ברוך הוא ברחמיו המרובים ובהיגיון האלוקי שלו לא רצה שנאכל פרוסת לחם ונשב 70 שנה לברך עליה. אז מה נעשה עם תכלית העולם, עם התורה ועם כל המצוות, כן? הרי מהרגע הזה והלאה אתה מחויב כבר להודות 70 שנה למיליון איש. תודה למשה, תודה ליצחק, תודה לג'ון, תודה למוחמד, תודה למלך סעודיה, תודה לנפט, תודה להוא, תודה לאובמה. כל כך הרבה תרחו בפרוסה הזאת. אז הנה, אז מה אומר לך הקדוש ברוך הוא? תודה לי 2 דקות. כיוון שכולם מחויבים להודות לי, אז כולכם מתחברים אליי, אז אתה מודה לי, זה כאילו שהודית למיליונים של אנשים. אתה פטור מלהודות להם. אז אמרתי לאותו אחד, תגיד לי, שאתה נוסע בוורזנו ברידג', אתה נותן להם שטר של 10 דולר, מחזירים לך דולר עודף, גונבים ממך 9 דולר, ומה אתה אומר תמיד? Thank you. נכון? מה thank you? רוצים ללכת מפה לפה, השתלטו על הטבע. השתלטו על הטבע, לקחו עכשיו, עשו כביש, אמרו אנחנו מחזירים את הכסף של הכביש, החזירו את זה אחרי שנה. זה כבר 100 שנה אוספים שם כסף. וכל יום מעלים. בן אדם רוצה ללכת מסטנטן איילנד לברוקלין, רק להגיע לעבודה עם ארוחת צהריים, זה מה שירוויח כל היום. זה לא הגזמה. תחשבו, אני בשביל להגיע ממונסי לכאן, עולה לי כל לילה מעל 50 דולר. זה בלי צמיגים ושמנים והכל. אם תחברו הכל, 70 דולר להגיע לפה. רק להגיע. עכשיו זה, אם זה מסטטן איילנד, עוד יותר גרוע, כמה כבר הטול שם? 10, 11 דולר? 13? 13 דולר. עכשיו יש לך עוד גשר, יש כאלה שצריכים לעבור עוד גשר למנהטן או משהו, לא יודע מה. בקיצור, מה שקורה פה זה שערוריה שאין דוגמתה. אז מה אני מראה לכם פה? תראו מה קורה פה. אבל אומרים להם תודה לגנבים האלה. שוטר נתן לך 300 דולר טיקטים, thank you officer. אבל להשם הוא לא יודע. ואם הוא כבר יודע, ככה הוא עושה ברכת המזון. ככה עושים, ככה אומרים תודה. אני במו עיניי ראיתי אנשים באמצע תפילה של שבת קוראים ניו יורק טיימס, כן, בלואוור איסט סייד במנהטן, לא אומר באיזה בית כנסת. אני בתור בחור צעיר הייתי הולך דופק שם על השולחנות, היו רועדים ממני הסכנים, אמרו זה משוגע, לא יכולתי לסבול את זה. אני רואה הוא פותח עיתון בשבת, קודם כל עיתון זה מוקצה, זה בכלל אסור לגעת בזה בשבת. פתאום אני רואה זקן, כובע כזה, פרווה. נראה חסידי לכל דבר, פותח עיתון בשבת.
על השולחן בבית כנסת שלמדו שם אבותינו גדולי עולם יותר מ-100 שנה. תראו איזה גמרות יש שם משנת 1780. גמרות עתיקות שיותר מ-200 שנה עומדות שם על המדפים ככה, כל אחד בהדפסות ישנות. איזה היסטוריה יש שם למקום. הרי כל היהודים שהגיעו לאמריקה נחתו שם. לסיפורט, בלואר איסייד. איפה שהיהודים נוחתים, שם הם מקימים ממלכה, תלמדו. הם לא הולכים לטור את הארץ. נחתו בסיפורט, בנמל ליד פסל החירות, מגיעים שם לדאונטאון מנהטן, ליד צ'אונטאון, הלכו עם המזוודות של המזומנים, ראו שם כל מיני דברים, התחילו לקנות, קנו חנות, קנה סנדלריה, קנה מסעדה, ככה, ועוד באו והביא את הדודים ואת האחים, עד שהייתה השואה באירופה. אז כבר היו פה יהודים 60-70 שנה, לפני השואה. כבר היו פה המון יהודים באמריקה. אתם יודעים, מתחת לפסל החירות יש מאות זוגות תפילין בתוך המים. מאות זוגות תפילין בתוך המים בקרקעית. למה? למה? שבאו ניצולי השואה שהיו נראים כמו סרדינים, לא עלינו. לא צריך לספר לכם איך נראו היהודים אחרי השואה, כן? 40-50 קילו כל אחד שקל. כמו הסטנדר הזה של המצלמה היו נראים אנשים. אז באו לכאן שהאונייה עמדה נגיד 50 מטר מהחוף. אתם יודעים, מושכים אותה לאט לאט והיא הוגנת, שמביאים להם רציף, שירדו. אז עמדו היהודים פה של אמריקה עם הכפית זהב בפה, עסקים, חברות, פלאזה הוטל, הילטון הוטל. אוי, דוד משה, דוד מוישי, חבל שלא באתם לפני שבוע, הייתם באים לבר מצווה של יוסלה. איך שהם ירדו מהאונייה, הוא מספר לו, היה תזמורת 30 נגנים, סקסופונים, טרומפונים, כינורות, $500 לבן אדם, כן, בימים של אז, כן? וזה עכשיו בא מתופת שאין דוגמתו של 5-6 שנים של איסורי מוות כל דקה ודקה, חלק מהם חיו בסואר, בביוב, היו מנהלי בנקים ישבו 3 שנים עם האחברים בצואה של הגויים מתחת לפני האדמה וגידלו שם ילדים, וחלק מהם מתו מול עיניהם מתו מול עיניהם מרוב המחלות והדיזנטריה שהיה שם. וזה אנשים שהיו הטייקונים של המבורג, של מינכן, פוליטיקאים, שופטים, דוקטורים, מנת חמו, מה לא? איפה הם חיו? במחסנים, הכילו אותם אוכל של תרנגולים, ניירות אכלו. אנשים אכלו צורה של כלבים כדי לשרוד. הגיעו לכאן, הם שומעים, חבל שלא באת. אלה שמעו, אנחנו נטווחים שם, הורגים לי את הילדים מול העיניים, שחטו את ההורים שלי, שחטו 4 אחים שלנו, וזה עושה פה בר מצווה בפלאזה? מרוב הטירוף, אחד תפס את התפילין, העיף את זה לתוך המים, חצי מהאנשים תפסו את התפילין, העיפו הכל לתוך המים. מרוב הטירוף, אנחנו נטווחים ואתם עושים פה מסיבות סלון? זה מה שכתוב בתורה, נושא בעול עם חברו. שומעים? נשיא! הולך ברחוב, החבר שלו, החמור שלו נפל. הוא בא, הוא צריך לעזור לו לפנים משורת הדין. הגמרא אומרת, אני נשיא העולם! אני נשיא החכמים! אני גדול הדור! מה אכפת לי מבחור בן 17 שהחמור שלו נפל עם שקי אורז? מה זה, לכבודי? הגמרא אומרת, עזוב, תעזוב עמו. אומרים לך חכמים, תלמד קל וחומר. מה חמורו של יהודי צער בעלי חיים שהחמור הזה קרס וצריכים עכשיו להוריד מנו את המשקל כדי לעזור לו לקום על רגליו? אסור לך להתעלם, התורה אומרת, לא תתעלם, עזוב תעזור עמו. שומעים? אחיך, על עבדת אחיך אסור לך להתעלם. חבר שלך איבד $100 בארנק, אתה רואה משה כהן, אתה רואה זקן, פאות, אתה יודע זה יהודי, שם יהודי, אתה רואה כתובת, אתה צריך עכשיו ללכת להחזיר לו את הארנק, או לא יודע מה שהוא איבד, כן? אז עבדת אחיך, אין לך רשות להתעלם. החיים והנשמה הנצחית של אחיך, אתה רוצה להתעלם? איפה המצפון שלך? כל כך הרבה חילונים חיים כמו גויים, הם בכלל לא מבינים למה הם נושמים בכלל, לא מבינים למה הם חיים. הם חושבים שבאו לעולם לעשות כסף, לקייף, לעשות עבירה, להביא עבירות, להביא ילדים, לעשות, לגנוב, לרמות, לעשות מיליונים, להיות, אני יודע מה, בתל אביב היפה, שם בווילות שלהם, הם חושבים שזה החיים. הם לא מבינים שיש כאן נשמה, שמו אותך פה כך וכך זמן, ובסוף עתיד אדם ליתן דין וחשבון על שיחה קלה שהייתה לו עם אשתו בחדרי חדרים.
ולפני שמסיימים, תראו דבר אחד. הגמרא אומרת, זה עין רואה, זה כתוב בתנך, וכל, והאוזן שומעת, וכל מעשיך בספר נכתבים. איפה זה כתוב? או במשלה או בקהלת, אחד מהם. שלמה המלך, שלמה המלך כתב, סוף דבר, הכל נשמע, את האלוהים ירא, מלשון לירא, לפחד, לכבד, כן? ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם, אין עוד כלום, לא ספורט, לא כדורגל, לא טיולים, לא חופשה במיאמי, זה כל זה שטויות. מזה לא מגיעים לעולם הבא, רבותיי, הגיע הזמן להתעורר. רק על ידי תורה וחסד ומעשים טובים ויושר ואחוות אחים וכל ישראל ערבים זה לזה ולעזור לאחרים ולהיות בעל צדקה וכו' וכו', כן? אומר לך שלמה המלך, אבל אבלים הכל אבל, הכל עשיתי, הכל ניסיתי, הכל יש לי, ואני אומר לך היום, הכל אבל אבלים, סוף דבר הכל נשמע, בסוף הכל ישמע בית דין של מעלה, את האלוהים ירא, ומה עוד הוא כתב? אשרי אדם מפחד תמיד. איך יודעים אם יהודי חכם? לא על ידי שיש לו תואר שני מאוניברסיטת תל אביב או ירושלים, לא, לא, לא. אני מכיר הרבה אנשים עם תוארים, אבל חוכמת חיים שלהם שואפת לאפס. לעומת זאת, אני מכיר ירקנים בשוק, ערמומיים ומולחים, הם רק רואים בן אדם, הם מריחים אותו מקילומטר, תוהים על קנקנו. ואם תראו אותם בשוק, שלום לא תגיד להם. איך אומרים, איך קוראים להם בארץ? ארסים, פרחים. הפרח הזה הרבה יותר חכם מבחינת סטריט סמארט וחוכמת חיים מהפרופסור באוניברסיטה, ואני יכול להעיד לכם על זה. שאני ראיתי בחורי ישיבה עם חוכמת חיים פי אלף, יותר מכל דוקטור וכל פוליטיקה השתביעו. חוכמת חיים. וגם אנשים פשוטים, לא רק צריכים להיות גאונים בתורה, לפעמים אנשים פשוטים, אבל יש להם אינטואיציה. מעריכים בן אדם, יודעים, זה אמיתי, זה אבא שלי ראה איזה רב אחד נוחל שהייתי עובד איתו פעם. לי לקח שנתיים לקלוט מיהו. אבא שלי ראה אותו שעה אחת. אמר לי, כולו בלוף, אתה עוד תראה. אמרתי לו, מה, אתה השתגעת? לשון הרע, איך אתה מדבר? הכל אמר לי עליו. כל מה שאמר לי אחרי שנתיים, אני השארתי, אמת, לאמיתה. למה? חוכמת רחוב, ניסיון חיים. זה עוד לא היה לי אז, לפני הרבה שנים. אבל זה אני אומר לכם, אומר לך, חביבי, עתיד אדם ליתן דין וחשבון על שיחה קלה שהיה לו עם אשתו בחדרי חדרים. מה פירוש? אשתו אמרה לו, חיבית את האור למטה. אומר לה, לא, אני עייף, לכי את. רופת, אמרתי לך לפני שאת עולה, חבית האורות. למה אני צריך לקום? סתם ויכוח, בסוף הוא קם עליך. יש איזה אחד, אשתו יצא מהבית והשאירה מרק על האש. אחרי כמה דקות היא נזכרה שהמרק יגלוש. אז עכשיו היא מתקשרת אליו, איציק, כן? תעשה טובה, תרד למטה, תחבא את האש, המרק יגלוש. מה, אני עכשיו נכנס למקלחת והורדתי את הבגדים. כבר עמדתי לפתוח את המים, הוא אומר לה. טוב, אבל מה אני יכולה לעשות? אני כבר לא חוזרת הביתה. והמרק יגלוש והכל יחבא והגז ידלוף. כבר בונה לו, איך אומרים, סיפורים. הוא אומר, טוב, סדר, סדר, מנתק. עכשיו הוא חושב. הוא אומר, תראה, מה עכשיו אני אתחיל להתלבש מחדש? עוד פעם מכנסיים, עוד פעם חולצה, עוד פעם ג'קט, עוד פעם, הוא אומר, מה אני, עכשיו ירוץ צ'יק צ'ק, איך שאני ארום. אני ארוץ צ'יק צ'ק, אני אכבה את האש ואני אעלה חזרה. יורד במדרגות, יורד, איך שהוא מגיע, הוא פונה ככה מהמדרגות, מדליק את האור, 300 איש בסלון, בלונים, סופרייז! יום הולדת 50, מצלמות, וידאו, איזה בושות, הוא עומד ככה ערום מול כולם. אם היה מבין שבשולחן ערוך כתוב שאדם צריך להיות צנוע בחדרי חדרים, מפני שכבודו מלא עולם, מה, רק לפני אנשים אתה צריך להיות צנוע, ומה אם לפני השם? אתה לא מתבייש לפני השם, להסתובב ערום ברחובות, בבית, לא יודע, במקומות שאתה הולך? מה עם הכבוד לבוריך? איפה הדרך ארץ שלך? שומעים? אמרתי לכם בסרט שלי, סיפרתי את הסיפור הזה, אנשים בכו. בהרצאה האורגינלית שסיפרתי את זה, אנשים בכו. אמרתי, לפעמים יש אדם בא לעשות עבירה, יש לו איזה גויה פרוצה, שרוצה ללכת לעשות עבירה איתה במלון. אז הם מגיעים למלון, הוא סוחר חדר, באים להיכנס לחדר, הוא רואה שם איזה מנקה או איזה מנקה גוי. How you doing?
איזה אמיגה אחת. כמו סטה סניור, ביין? פרדונאמה. אוקיי, נו, אז הוא אומר לה, נו, נו, אמיגה, פרדונאמה, נו, אוקיי, מניאנה, מניאנה. אז מה אומר? רוב הבושה, שהגויה ראתה אותו בא עם, עם השיקסטה שלו, אז מהבושה, הוא אומר לה, לא, לא, אני איבדתי פה ארנק. הוא מצאת אולי את הארנק שלי, הייתי פה בבוקר, וזה סתם, עצי סיפור, מהבושה. אז היא אומרת, נו, נו, סניור, נו. אז מי דיסנטה אמיגה, אני אגונה, אני לא נוגעת. אומר, בסדר, נו, נו, נו פרבלם. הלך. טוב, חוזר למוחרת, לוקח חדר אחר, אומר, אולי בטעות לא ניתקע באמיגה הזאת. נכנס לחדר, רואה ילד בן שנתיים, שכחו אותו במלון. יושב ככה עם סוכריה, איך שהוא ראה, הוא נכנס לחדר, הוא מתחיל לפקוט. נבעל. אומר, אל תפקה מותק, איפה אמא? לא יודע, הלכו. בוכה עכשיו, הוא אומר, הנה, הנה, קח כסף, לך תקנה משהו בקיוסק. הילד צורח, לא, צא מהחדר! זה שלי, קניתי, שכרתי את החדר, הילד לא רוצה. אז אומרת לו, הגויה, יאללה, מה אכפת לך? זה ילד בן שנתיים, נו. אז הוא אומר לה, לא, לא, לא מסוגל, מה, הילד לא מסתכל, מה, השתגעת? הרי כל אדם נורמלי, הוא לא יכול לעשות כזה דבר, מה? אמר לה, בסדר, נלך, נחזור מחר, לא נורא. למחרת הוא חוזר, הוא רואה איזה כלב שחור מכוער עם זוג עיניים נעוצות בו ככה, הכלב אומר לכלב, תצא, תצא, הוא מנסה לדחוף את הכלב החוצה, הכלב נובח, עושה קולות, אומר לכלב, תצא, הכלב לא רוצה ללכת. אז הגויה אומרת לו, תכף תגיד לי שגם מכלב אתה עושה חשבון. אומר לה, מה, את מסוגלת עכשיו לעשות עבירה ליד הכלב הזה שסתובב, תסתכל עלינו ככה זוג עיניים? אני לא מסוגל, מצטער, לא יכול, מה? אומרת לו, מה אתה משוגעת וזה? אומר לה, לא, לא יכול, בוא נלך, בוא נלך. זהו, ככה היה הסיפור. אחרי 70 שנה הם מתים, מת הבחור הזה, מגיע לבית דין של מעלה. אומר לו, הקדוש ברוך הוא, כפוי טובה טיפש שכמוך. מכלב התביישת ועליי 70 שנה אתה מצפצף? מה אני? לא קיים. לא ראית בתורה כתוב עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים? אתה לא מבין שהמצלמה שלי קולטת אותך אפילו מתחת לסמיכות? מה אתה עושה פה? אתה לא מתבייש? ככה, בלי חשבון? למה אנשים עושים את זה? אין אלוקים במקום הזה. הם לא מאמינים בכלל. אין השם, מה אתה מאמין שהשם רואה, רושם הכל, יהיה משפט בשמיים? למה אומרים קדיש שנה? הוא כבר דואג שהוא לא יוכל לקחת אותו היום, אל תפחד, הוא ייקח, הוא ייקח, לא, לא, בסדר. למה, למה? למה, למה אומרים שנה קדיש? למה אומרים שנה קדיש? כי שנה יש לנשמה משפט בשמיים, לכן אומרים שנה קדיש. הבן אדם עכשיו בצרות צרורות, כל גניבה, כל לשון הרע, כל חילול שבת, כל הונאה, כל ניאוף, כל גניבה, כל זרע לבטלה, הכל עכשיו הוא נשפט. ועל כל דבר ודבר מחליטים מה העונש. אם הוא לא צריך עזרה, מי כן צריך עזרה? לכן הבנים שלו באים לבית כנסת, מתפללים, בוכים, עושים השכרה, התגדל והתקדש מרבה ואומרים דברי תורה, ותומכים, מממנים דיסקים וספרים כדי לעילוי נשמתו. למה? כדי להציל את הבן אדם. אני אסיים בסיפור של דקה, ובזה נסיים להיום. חשמלאי אחד מתל אביב קיבל עבודה במלון יוקרתי באלת. מלון היה לו עבודות חשמל, הוא הגיע לשם יום חמישי בערב, מעשה שהיה, בערך לפני 10-12 שנה, זה היה המקרה הזה. הבן אדם עובד במלון, יום שישי בלילה, עוד הוא לא גמר את העבודה. לא גמר את העבודה. עכשיו יש לו שתי אפשרויות, שבת לא עובדים שם, כי אתם זה יום של נופש וזה, הוא יכול עכשיו לחזור לתל אביב ולחזור לשם מיד יום ראשון בבוקר, או שכבר עדיף לו להישאר באילת, אתם יודעים, זה 5 שעות נסיעה לכל כיוון. אז הוא מרים טלפון לאשתו, מתייעץ איתה, אומר לה, תשמעי, אני יכול עכשיו לחזור, אני אגיע רק לפנות בוקר, ואז אני אצטרך מיד לצאת עוד פעם מוצאי שבת, אין טעם, אני כבר אשאר, יתנו לי פה חדר, ואני... מפה אני כבר ימשאר, יגמור את העבודה יום ראשון בלילה, אני אבוא. אומרת לו, כן, אתה צודק, תשאר שם. עכשיו בן אדם חילוני ישראלי נמצא באילת יום שישי 10 בלילה. מה אומר לו היצר הרע? איציק, איציק, איפה עוד יהיה לך הזדמנות כזאת? מילואים אתה לא עושה כי אתה משתמט. לא רק החרדים משתמטים, יש יותר חילונים משתמטים מחרדים, אבל זה לא שומעים בתקשורת. תבדקו את הסטטיסטיקות, הרבה יותר.
על כל מיני סעיף רפואי ופציעות וגב, לא מצריר, עבריינות, סמים, בסדר, נו. אומר לו, תראה, מילואים אתה לא הולך, אז לא תוכל לבגוד באשתך. והזדמנות כזאת נפלה לך, יאללה, תזמין איזה נערה, תחגוג כל הלילה. עוד המלון, נתן לך חדר וזה. מה עושה הפלגמט הזה? פותח עכשיו ספר, רואה חצי עיתון זה רק הפרוצות האלה, השם ירחם. מאז העלייה הקדושה מזרע המלאק שהגיעו, אז הארץ התמלאה חמאס. כן? כל פינה שנייה, מכון ליווי נהיה. תסתכלו, תראו מה הולך בארץ. אין בניין בלי דירות שם של מכון ליווי כמעט בארץ. עכשיו? כן, עכשיו. ואין עיר עם בלי 100 חנויות חזיר לפחות. בת ים מעל 150 חנויות חזיר בעיר אחת קטנה. שומעים? חייבים לספק להם את התאוות שלהם, חס וחלילה, שלא ייכסו. אולי זה לא מספיק, ה-$20,000 שהם קיבלו מתנה שהם באו. שומעים? בקיצור, הוא מזמין מישהי. אומר, תדאג שהיא תהיה ככה צעירה יפה, שמעו מעשה אמיתי שהיה. איך אפשר לו למרות את השערות? הוא יושב במלון, 10:30, דופקים בדלת של המלון, הוא פותח את המלון, את הדלת, מי הוא רואה? הבת שלו סטודנטית נכנסת. הבת שלו, הוא חושב שהיא באוניברסיטה. נכנסת הבת שלו, עוסקת בזנות. מה היה הסוף של המקרה הזה? תוך דקה מהצעקות וההשתוללויות שלו הוא חטף את כיף לב ומת. ככה היה. שמעתם איזה סוף? יא ריבונו של עולם. פותח את הדלת, תחשוב, גידלת בת 15, 17, 20 שנה, השקעת בת החיים שלך, בסוף היא הולכת עם כל מיני סוטים, כל מיני גויים. פחד מוות. שומעים? זה לא יכול לקרוא לחרדית אמיתית צדיקית בחיים, בצדיקה בחיים, גם בעבור 100 מיליון דולר, לשעה היא לא תסכים. יש אמת, מה זה כסף? יש אמת, יש קדוש ברוך הוא, גוי יגע בידי? יגע לי באצבע? שבוע ימים אני לא אצא מהמקווה. מה, את ראיתם מה כתוב הזה בתורה? זה הארץ יכולה להיחרב על דבר כזה, שלא לדבר עכשיו שזה קורה כל דקה. אתם יודעים מה קורה בבנות ישראל היום בארץ? אתם יודעים מה הארץ מלאה בתאילנדים, בקושים, בסינים, בערבים, לוקחים את בנות ישראל מאפולה, מטבריה, מתענחים, ממגידו, כל לילה עשרות לקיבוצים, אונסים אותה מהבוקר עד הלילה תמורת קוקאין והירואין ואקסטזי. הדודות, בני דודות שלנו, זה מה שקורה כל דקה עכשיו בארץ, לפני חודשיים הייתי בארץ. ולמשפחה שלי יש פיצריה גדולה מאוד באפולה, וסיפר לי הבן דוד שלי מה הולך. רפי, קנייה רפי! שומעים? כל מיני שמות, מוסה נהיה משה, יוסוף נהיה יוסי. זה מה שקורה שם. הם באים לדיסקוטקים של חיפה, ג'ל בסערות, עגיל, בגדים טאפ אוף דה ליין, רייל פלורן. היא לא יודעת שזה ערבי, שהיא מגלה כבר מאוחר, היא כבר מכורה לסמים שלו ולמתנות. ואחר כך לוקחים אותם לכפרים. שומעים מה הולך פה? והאנשים בכנסת עדיין לא פתחו את העיניים. אתם יודעים למה? כי הנביא אמר, הגמרא אמרה, לפני שמשיח יבוא, בית ועד, מקום שמתוועדים שם ראשי העם, יהפך לזנות. בית בושת, לא בית ועד. פני הדור כפני הכלב. שומעים? פני הדור כפני הכלב. תסתכלו על האנשים איך הם נראים, איך הם מתנהגים. איך בן אדם אוכל, איך בן אדם מדבר, איך בן אדם מקלל, איך הכל אינטרסים, שום חסד כמעט ואין, רק, כדאי לעזור לו, הוא שומר במועדון, מחר אני אצטרך להיכנס, אז הוא יעזור לי, אוקיי, נעשה. הכל חשבונות, הכל, איבדנו צלם אנוש. צלם אנוש איבדנו, שלא לדבר על החיילים. אתם יודעים איזה אחוז מהם הומוסקסואל? שמה שמעניין אותו זה המועדון בתל אביב והבויפרנד שלו? הוא יילחם באחמד? בחיילי החיזבאללה הגורילות שמהיום והבוקר ועד הלילה רק חולמים על הרגע שישחטו אותנו, שיתנו את הבשר שלנו לכלבים שלהם, מי יציל אותנו מהם? כל החיילים עם הג'ל בשערות וככה מסתובב עם מכנס צמוד בשנקין, הוא יציל אותנו מהמוסטפות, מהערבים הפיראי האדם האלה? ראיתם מה עשו בלינץ' של החיילים, ראיתם או לא? ראיתם מה עשו להם או לא? זה מה שמחכה לכולנו, שלא יהיה לכם אי-הבנות, רק מה? אין לנו על מי לסמוך, זה מה שהסוף של הגמרא.
יהיו ימים כאלה. זהו, זה, אי אפשר לברוח מזה. תהיו אמיתיים. אי אפשר לפחד מהאמת. צריכים להתמודד איתה. מה כתוב? אין לנו על מי לסמוך, אלא על אבינו שבשמיים. מי שיצעק ויצרח לקדוש ברוך הוא על הברכיים, סליחה, סליחה אבא, אני מבקש סליחה, אני מטומטם, כסיל, אביל. שמעתם על רבנו ניסים לפני 750 שנה? תפתחו פה סידור של יום כיפור, עד מחר נשב ונפקה עד הבוקר. זה אדם שמימיו לא עשה עבירה, אני מוכן על חיי לשים. מימיו לא עשה עבירה. הוא כל החיים שלו למד תורה ביושר, בעוני, בלי שום חשבונות. הוא פירש את התלמוד, בסוף כל גמרא, השם שלי ושלכם לא יהיה בגמרא. גם אם נלמד 700 שנה, לא נגיע. אבל הוא השם שלו, בסוף כל גמרא, רן, רבנו ניסים. פירש את כל התלמוד, כמה כאלה היו, רשי, כמה כאלה היו, זהו. 6-7 שנכנסו להיסטוריה כמפרשי התלמוד. היו אלפים, והוא אחד מהם, שהיה צדיק גמור. הוא כתב וידוי ארוך ליום כיפור. ביום כיפור עושים וידוי ארוך, לא וידוי של כל יום בתפילה, אומרים איזה 20 מילים ונגמר. וידוי של כמה עמודים, 2-3 עמודים מלאים. והוא גומר את הוידוי במשפט שמצמרר לא רק את הגוף, הנשמה יוצאת מהגוף שקוראים את המשפט הזה, למי שיש עוד מצפון. מי שזה לא מזיז לו, גמרנו, כבר פטור מהכל. שוטה פטור מהמצוות. מה הוא כותב? אחרי שהוא גומר את כל הרשימה של האבונות שלו, הוא מסיים במשפט אחד. ואם אבוא לפרט את חטאי, אם אני בהם, אחרי שכבר מילא לנו 3 עמודים ברשימה של אולי 200-300 עבירות, הוא כותב בסוף, ואם אבוא לפרט את חטאי, הזמן יכלה, עם חף, הזמן ייגמר, בעולם הזה ייגמר הזמן, והמה לא יכלו, והרשימה עוד לא תיגמר. אז כיוון שאין לי מאיפה להתחיל בכלל, אני שם את עצמי, איך אומרים, כאבן מוטלת לפניך, תעשה איתי מה שאתה מבין. אני רק מבקש סליחה וחרטה, זה מה שהוא אומר. עכשיו, אם הוא אומר את זה, מה אנחנו נגיד? מה אנחנו נגיד? אם תשים מיליון כמונו על המשקל, ותשים אותו, המשקל יישבר לכיוון שלו. מיליון כמונו מבחינת מצוות, לא נגיע אליו. והוא כתב את זה לא בשקר, הוא לא בא עכשיו בלב את הקרש ברוך הוא לעשות עליו רושם, כן? זה לא עיתונאי בעיתון שמחפש תשומת לב. ורבנו ניסים הקדוש, הוא לפני 750 שנה, אם אתם מבינים מה האנשים היו אז, היה עולם נקי, לא היה נשים ערומות ברחובות, אפילו הגויים היו מחוסים מכף רגל והראש, מילה היה מילה, היו תוקעים כף, אז גמרנו, אז משנה. זה העולם היה אחר, לא היה כמו היום. לא היה חשמל, לא טלוויזיה, לא עבירות, לא קזינו, אורות מנצנצים בכל פינה, טלפונים, כולם מחורים לעולם החומר, לא היה כלום. מה היה? כמה תרנגולים, כמה כבשים, 6 בערב חושך, אנשים לומדים ממנורת נפט או מנורת שעבה קצת, משהו, זהו. ובזה החיים היה נגמרים, 4 בבוקר, אור ראשון, התרנגולים קרקרים, קמים, ישר לומדים תורה כולה. בזמן הרמב״ם הוא כותב, בעל הבית, אחד שעובד, כמו היום, הולך לעבוד במשרד, בחקלאי, לא משנה מה, לומד מינימום 9 שעות ביום. בעל הבית, אז כמה למדו תלמידי ישיבה? 16, 17, 18 שעות. בעל הבית, אחרי שעבד כל היום בשדה, 9 שעות לומד תורה, היום תלמידי ישיבה בקושי לומדים 9 שעות. ואתם יכולים להשוות את הלימוד שלהם ללימוד של אז? זה אין בכלל, זה כמו להשוות בן אדם לקוף. שומעים מה היה? זה היה לפני 800 שנה, 700 שנה, 500 שנה, 100 שנה, בן איש חי בגיל 6, כבר כל התורה הוא שולט. גאון מווילנה בגיל 9, גמר את כל התורה ואת כל הקבלה. בגיל 9 הוא כבר התחיל לברוא גולם. משמיים סימנו לו, תפסיק. אתם יודעים מה זה לברוא גולם? על ידי ספר היצירה, חוכמת הקבלה מעשית, הוא יכול לברוא בן אדם כמוני וכמותכם. רק מה ההבדל? אין בתוכו נשמה. גולם, לכן זה נקרא גולם, כמו חומר גלם. הולך, מדבר, נפש כן יש, כי הוא חייב הרי לזוז, לדבר. כי הדם הוא הנפש, יש בו דם. יש אחד, המהר"ל מפראג, בפראג עד היום יש את הבית כנסת שלו, אפילו הגויים שם מוכרים בובות, המהר"ל, הגולם, ולבלה קראו לו. יש את הבית כנסת, יש את החלון, איפה שהגולם היה הולך ויורד. המהר"ל מפראג ברא גולם, הגויים מעידים. בפראג, עד היום עומד שם בית כנסת, למי שהולך לטיולים את צ'כוסלובקיה. איך הוא עשה את זה? בגמרא מסופר
שאני חושב שזה רבי זרע או רבי חיה, אחד שחט את השני, שחט אותו, בזמן שהם היו שחרורים בפורים, שתו המון המון יין, תוך כדי השחרות, לא יודע מה הוא עשה, דקר אותו, הרג אותו. שיצאו מהשחרות, הוא רואה, התנא הקדוש שוכב מת, החייה אותו, החזיר את הנשמה לתוך הגוף שלו. שנה אחרי זה הוא שלח לו הזמנה לבוא אליו למסיבת פורים, אמר לו, לא כל יום פורים. הבנתם איפה בא הביטוי הזה? מה, השנה שעברה הצלחת להחזיר לי את הנשמה לגוף. תראו איזה אנשים. מי אמר שהשנה תחזיר? עזוב, לא מתעסק איתך אני. אמר לו, אני, שמעו טוב מה הוא ענה לו, אני לא רק יכולתי להחזיר לך את הנשמה לגוף, אני בראתי בן אדם גולם. הוא שלח לו גולם. בן אדם לא שקדוש ברוך הוא ברא, הוא ברא אותו. שלח אותו, הביא לו הזמנה, אומר לו, אני, הוא שלח אותי, הוא ברא אותי. זה אני, אני. הולך, מסתכל, חייך, צוחק, אבל אין לו נשמה אלוקית. בקבלה מעשית, המלאך הזה נתן ברזל, המלאך הזה נתן חול, המלאך הזה נתן מלח, מינרלים, הרי איך גוף האדם ברור? כל מלאך יש לו חלק שהוא תורם. גם גוי. אין לו דין של יהודי, הוא לא צריך לשמור מצוות, כי אין לו נשמה שהיא בניסיון. מרגיש חיים, הכל, הגוי שלו היה שומר מצוות. שומעים? וזה, הבנתם מה אני אומר או לא? ברא גולם, אמר לו, אני יכול לברוא יש מאין, אתה דואג שאני לא אחזיר לך את הנשמה לגוף קיים כבר? ובזה זה נגמר, ואז הוא התרצה ובא אליו, עוד מעט פורים, יום רביעי אני פה, בעזרת השם, שיעור באנגלית, נושא אחר לגמרי, כל טוב.